ערב טוב, תמיד כבוד גדול להגיע כאן לרעננה, עיר הקודש, בזכות אנשים כמו עמוס וחבריו. זה מזכיר לי שהפעם הראשונה שבאתי לרעננה, פה בא, איך קוראים לה? שיבולת, שיבולת השרון. מאפייה פה, היה מאות אנשים, 100 איש עמדו על המדרכה, ישבו עם כיסאות פלסטיק, והשמאלנים פה קראו ורידים. עשו עלינו כתבה למחרת, כפייה דתית, פלשו למתחם הציבורי. זה שהם עושים מצעדי תועבה פה ותופסים את כל הרחובות וחוסמים כבישים והכל, זה לא פולשים למתחם הציבורי. טוב, כמובן יש כאן מלחמת תרבות, עיר מלאה בשמאלנים, באנשי ערב רב, מצד שני יש בעלי תשובה, אנשים טובים, צדיקים. זה לא רק פה, זה כמעט בכל עיר הדברים האלה. אין מה לעשות, נגזר עלינו לסבול מהעול שלהם. אחרית הימים אמרו חז"ל, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. אין מה לעשות, היום דווקא הייתי באולפן עם אליהו יוסיאן, ויצא לנו, היה לנו איזה שידור של שעה וחצי ככה באולפן, ואני אמרתי לו, כל מה שאתה אומר הכל נכון, פוליטיקה, השקפה, ראיית שלך, הכל היא אמת, אבל אתה שוכח שכל מה שקורה, השורש שלו זה ברוחניות. יש בורא לעולם. הוא הביא אותנו למצב הזה עם איראן, עם החמאס, עם החיזבאללה, עם השמאל שאוכל אותנו מבפנים, עם הבג"ץ שהוא האויב הכי גדול של ישראל. בכל ההיסטוריה של עם ישראל לא היה כזה אויב. שונא תורה, שונא השם, שונא עם ישראל, אוהב תועבה, אוהב מחבלים. אוהב את כל אויבי ישראל, כל הזמן תמיד הם בשיטה למענם, שום דבר לא למעננו. השתלטו לנו על המדינה כנופיה של אנשי ערב רב, שלא יודעים לקרוא א' ב', תתפלו, אבל הם אנלפבטים גמורים, לא יודעים לקרוא דף ברמב״ם. ראיתם את הראש שלהם, ברק, אהרון ברק, לא ידע להגיד קריאת שמע. שמע ישראל לא ידע, אני יש לי אלפי גויים יודעים להגיד שמע ישראל. שואלים אותי שאלות, אם מותר להם להגיד בלילה. וזה הנשיא של הפקולטה, הפרופסור המדופלם, לא יודע איך מניחים תפילין, בור ועם הארץ. אני מבטיח לכם שאם הייתי מעלה אותו על הבמה, מבטיח לכם, לא ב-99%, ונותן לו לקרוא דף ברמב״ם או בשולחן ערוך, הוא היה עושה 100 טעויות. עם כל ההרוורד שלו. זה המציאות שאלה שולטים בנו, האנלפבטים האלה. לא יודעים, דף גמרא לא יודעים. לא יודעים, בחיים שלו הוא לא שמע מה זה שניים אוחזין בטלית, כלום. השם שם לנו את הפלגמטים האלה לשלוט עלינו. והם עוד צוחקים עלינו. זה הקטע המצחיק. הם רואים עכשיו איזה בחור בן 20, אברך, או 22, 23, אברך, הולך עם גמרא ברחוב, הם בזים לו. נגיד פה ברעננה, אם יראו עכשיו איזה בעל תשובה שיוצא מאיזה שיעור עם גמרא, הם עוברים, אוח, פרימיטיבים האלה, החשוכים האלה. הוא העורך דין המדופלם, הוא לא יודע לקרוא עברית. אני בדרשות שלי בכוונה מעלה אותם, כדי להראות להם כמה הם אפסים. הם חושבים שהם, איך אומרים, נאורים, באלף. אמרנו, בוא דוקטור, בוא נראה אותך קורא שורה ברמב״ם, בוא. תסביר מה אתה מבין, מה אתה קורא בכלל. למה הם לא יודעים? א', שיטת החינוך פה. לימדו פה דור של אנלפבטים. וב', אין להם שום קדושה בהם. עשית רע אחרא, טומאה שולטת בהם מאלף עטף. למה? מוכלים כל היום שרצים. כל היום בשר טרף, בשר נבלות. הם אוכלים תולעים בחסה, בברוקולי, בכל מה שהם אוכלים, אלפי תולעים בשבוע הם אוכלים. כל תולעת זה 5 לאווים דאורייתא. כל תולעת זה 5 סטייקים של חזיר. תכפילו בסלטים שהם אוכלים, במסעדות שלהם, במטבח שלהם. אין להם א' ב', הם לא יודעים כלום. אז מרוב שהם אוכלים שרצים ושקצים וכל מיני יתושים למיניהם וברחשים, כתוב מפורש בתורה שמי שאוכל את הדברים האלה זה מטמא לו את הנפש. ונהייתי מטומטמים. מה זה מטומטם? זה לא אחד שהוא לא יודע מתמטיקה.
הם יודעים מתמטיקה, הם יודעים רפואה, הם יודעים מדע, הם יודעים פיזיקה, הם יודעים כל מיני דברים אחרים, הם יודעים, כי זה לא דברים שבקדושה. זה הם יכולים ללמוד. דברים, היסטוריה, עניינים כאלה, הם יכולים ללמוד, אין מגבלה. אבל שמגיע לדברים של בורא עולם, של רוחניות, הם לא יכולים ללמוד כלום. שום דבר הם לא יכולים להבין. למה? בגלל שהם אוכלים את הדברים האלה, הם נהיים מטומטמים. מה זה מטומטם? זה אדם שהוא טיפש ברוחניות, לא בגשמיות. בגשמיות הוא יכול להיות פרופסור זוכה פרס נובל, מדען בעל שם עולמי. אני יודע, מפתח תרופות, מפתח כל מיני תוכנות, מומחה עולמי לאפליקציות, למחשבים, מה שאתה רוצה. תביא לו עכשיו חצי רבע דף גמרא, שיסביר את הסוגיה, שיגיד מה רש"י אומר, מה תוספות אומר, מה המפרשים אומרים על זה. לא, לא, הוא לא יכול. למה הוא לא יכול? בגלל ששורצת עליו כזאת טומאה, והיא חוסמת את הנשמה שלו. הרמח"ל, בספרו המפורסם דרך השם, הוא מדבר, מסביר את כל העולם הזה והחיים וכו'. שם אני עשיתי על זה סדרה לא מזמן, דרך השם באנגלית. מי שיודע אנגלית כדאי לו מאוד לשמוע את הסדרה הזאת. ושם הרמח"ל מסביר שאחרי שהקדוש ברוך הוא שם נשמה בתוך הגוף של האדם, נכון? מסתובב פה עכשיו אדם ברחוב, בארץ הקודש, יש בתוכו נשמה שהתעברה בה חלק אלוה ממעל. הנשמה היא בריאה של הקדוש ברוך הוא, זה דבר רוחני. מה גורם לה להתקיים לנצח? מה גורם לה שלא יהיה לה מגבלות לנשמה? הניצוץ האלוקי שבורא עולם הכניס בנשמה, היא מחיה אותה לנצח. והיא זאתי שנותנת שהנשמה הזאת תהיה אלוקית. יש לה תכונות אלוקיות, אין לה שכחה, אין לה מגבלות של ראייה, אין לה מגבלות של שמיעה, אין לה מגבלות של מיקום, יכולה להיות עכשיו פה ובאמריקה עוד שנייה. אין לה מגבלות, זה דבר רוחני. כל המגבלות שלה זה כשהיא נכנסת בגוף. אז הגוף כרגע משעבד את הנשמה אל הצרכים שלו. אז לכן כשהיא בתוך הגוף, היא לא יכולה לזכור לנצח. או יש לה מגבלה של זיכרון, יש לה מגבלה של ראייה, כי בתוך הגוף, ככה השם עשה. אבל ברגע שהיא יוצאת מהגוף, מיד כל המגבלות צרים. אז עכשיו הוא מסביר, הרמח"ל, שהרי מה זה הנשמה? היא חלק אלוה ממעל, והיא מתקשרת עם בורא עולם, כמו בווי-פיי. כמו שהטלפון שלך עכשיו מתחבר למודם בווי-פיי, ויש ביניהם קשר, לפעמים יש הפרעות. יש דברים שמונעים את הקליטה. מה הם בעולם הזה הדברים שמונעים את הקליטה? אני יודע מה, חשמל סטטי, קירות עבים, ירדת מתחת לאדמה, אין חלונות, כן, אז זה מונע, זה כמו מסכים בינך לבין המשדר. אבל מבחינה רוחנית, מה הם המחסומים? עבירות שאדם עושה. כשאדם עושה עבירות, כל עבירה היא גורמת שתהיה קליפה מסביב לנשמה. זה כאילו שעכשיו מכניסים את הפנס בתוך מעטפה. בינתיים עוד רואים את האור, כי זה מעטפה דקה. עכשיו מכניסים אותו בעוד מעטפה, ובעוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת. זה כבר 100 מעטפות. כבר כמעט ולא רואים אור דרך המעטפות. אחרי שזה נכנס כבר ב-1,000 מעטפות, לא יודעים בכלל שיש פנס מאיר בפנים. למה? כי הוא חסום לגמרי. עכשיו, איך מחברים חזרה את הנשמה לבורא? מתחילים להסיר את הקליפות. איך מסירים את הקליפות? תשובה, תורה, תפילה, צדקה, תיקון המידות. ככה בורא עולם בנה את העולם. יש פה עולם רוחני, והרוחני הוא השורש של כל העולם הפיזי. הכל זה רוחני. רק האדם הפשוט, האדם הבור, שהוא לא יודע תורה, לא למד, לא שנה, מבחינתו הכל טבע. יש ערבים, הם מתעצמים, יש איראן, יש פוליטיקאים מטומטמים, הם עושים שטויות, יש בוגדים מתוכנו, יש צבא שנחלש, הכל על פניו נראה אמת. אבל את הדבר העיקרי הם שוכחים. אני אסביר לכם למה הדבר דומה. אדם קם בבוקר כאבי מוות, כואב לו הפה, החניכיים, התנפחו לו הפנים, חום גבוה, חולשה. עכשיו מה הוא אומר? וואו, תראה מה קרה לי, אני עומד למות. אז אשתו אומרת לו, מה אתה דואג? הנה אני אתן לך אנטיביוטיקה.
אני נותנת לך אדוויל, זה יוריד, ייקח את הכאבים ואת החום, אנטיביוטיקה תוריד את הנפיחות, והוא רואה אחרי יום יומיים, גם באמת הכאב ירד, גם החום ירד, וגם הנפיחות ירדה, ולכאורה נראה שהוא מבריא. אז האדם הזה בראש שלו, יש נפיחות, יש כאב, חזק וברור, יש נפיחות, יש כאב, יש חום, צריכים להילחם בזה בכל הכוח. מה עושים? כדורים, דברים כאלה, שמים מים קרים, שמים קרח, כל אחד שים וויסקי, אלכוהול, שם על החניכיים. לעת עתה נראה שממגרים את הבעיה. אבל לאורך כל הדרך, אותו שוטה שכח שמה שגורם לכל זה, זה יש לו טיפול שורש. השורשים שלו חולים. זה הוא לא הבין. אז הוא במשך 20 שנה לוקח כדורים ואנטיביוטיקה ושם קרח, ו20 שנה הוא נלחם בבעיה. עד שבא אחד אומר לו, שוטה שכמוך, מה אתה עושה? 20 שנה אתה נלחם בתופעה. אתה נלחם בסימפטומים. אתה לא נלחם בשורש הבעיה. שורש הבעיה זה לא הערבים. שורש הבעיה זה לא הפוליטיקה. שורש הבעיה זה לא החילונים ולא הכופרים ולא השמאלנים. שורש הבעיה זה שאתה בנתק מבורא עולם. ולכן הוא מקים עליך את אלה ואת אלה ואת אלה, ואין לך רגע של מנוחה, כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא. הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, ונאספתם אל עריכם, והפקדתי עליכם בעלה. הכל כתוב שם. זהו זה, לא יעזור לך שום דבר. זה מה שבורא עולם אמר, כך יהיה. לא יעזור שום דבר, לא לחזק את הצבא, ולא לעשות יחסים עם סין, ולא שטראמפ יעלה, וואו, עכשיו יהיה טוב, טראמפ ייתן לנו הכל בלבולי מוח. כל זה זה הסימפטומים, זה הכדורים, זה הקרח. השורש של הבעיה, בורא עולם זועם עלינו זעם עצום. הוא ביטא את הרגשתו לגבינו ב7 באוקטובר. ב7 באוקטובר ראינו מה בורא עולם חושב עלינו. אבל דרך אגב, שיהיה לכם ברור שזה אחרי שכבר הוא ירבה והרבה רחמים. זאת אומרת, אם באמת היינו נשפטים על פי הדין, לא יודע אם היינו פה היום. זה ממש לא ברור. לכן צריכים לדעת, רבותיי, בסופו של דבר אין עוד מלבדו, שהכל נהיה בדברו, זה אנחנו והוא, זה אני והוא, זה אתם והוא, כל אחד ואחד לפי מעלתו, וזה מה שצריכים לעשות. נכון שצריכים להילחם ברשע, כתוב וביערתם הרע מקרבכם, נכון שצריך, אסור להתחנף לשמאלנים הרשעים, לשונאי התורה, לאוכרי התורה, צריך להילחם בהם מלחמת חורמה. הסיבה שאנחנו מפסידים להם, זה שלא נלחמים בהם מלחמת חורמה. ובורא עולם רואה שטוב לנו, מסתדרים עם המצב. אין לנו בעיה שיש פה מתועבים מסתובבים ברחובות. אין לנו בעיה ששונאי התורה עושים נגדנו צעדים כל שני וחמישי. חיים עם זה. אם היה כואב לנו, היה מיליון יוצאים לרחובות, צורכים, שמה ישראל. מה היו עושים במשטרה? מיליון אנשים חופשי כיפה עומדים ברחובות של ישראל צועקים. היו רואים ככה, היו מתקפלים. אין להם ברירה, מה יעשו? יהרגו מיליון איש. אבל הכל, גם האדם שמעניש את הילד שלו, רואה איזה עונש מפריע לו ואיזה עונש לא מפריע לו. דוגמה, לקח לו את האופניים, לא אכפת לו על המחשב, הוא לא מגיב. לקח לו את המחשב, או כל היום צורח, בוכה, מתפתל, מתחנן. או, אז אותו דבר פה. בורא עולם רואה, שלח עלינו את המחבלים, עוד מעט זה יעבור. שלח עלינו חום ולחות ובעיות כלכליות וצרות ומחלות ומגפות ומה לא. עוד מעט זה יעבור. חיים עם זה. שלח עלינו את הערב רב, אין מה, מסתדרים, העיקר שלי טוב, קניתי בית, ברוך השם, יש לי מה לאכול. יש לי את הישיבה, את הכולל, אני בא מהעבודה, הולך, לומד, מבסוט. כשבורא עולם רואה ככה, אז הנה, אתה חי עם הבעיות, מסתדר. רמב״ם אומר,
שיש צרה לישראל, צריכים לתקוע בחצוצרות. חצוצרות זה הסירנות של אז, לא היה סירנות כמו היום, שומעים כל רגע סירנות בצפון, בסדרות, כל הזמן סירנות ביישובים שם. אז לא היה סירנות, אז היו צריכים לתקוע בחצוצרות. היו הולכים בעיירות ותוקעים בחצוצרות. ואז כולם היו שומעים, מה היו עושים? פותחים את התהילים. כולם מתחילים לפקוט להשם. או שבאים לבית הכנסת ועושים כנסים ובוכים ויושבים על הרצפה וצמים. זה מה שהיו עושים. והטיפול שורש הרוחני שהיו עושים היה מביא ישועות. אבל מה עושים היום? חוץ מלהתווכח עם הזה וכל ה... בסופו של דבר לא נוגעים בשורש הבעיה. תראו, הפוליטיקה לא התחילה מהיום. כבר בשבת ראינו בפרשה שיש דבר, תופעה מדהימה. יש את משה רבנו, האיש הכי חשוב בהיסטוריה, שמונה לתפקידו על ידי בורא עולם לעיני מיליוני עדים, הוציא את בני ישראל ממצרים אחרי שחולל את עשרת המכות, פתח להם את הים, ובורא עולם מדבר איתו בהר סיני, וכולם רואים מה החשיבות שלו, כמה הוא חשוב בעיני השם. כולם רואים שהוא עומד והוא לא מתעלף, מדבר עם הקדוש ברוך הוא בהקיץ. כולם רואים שהוא עלה להר 40 יום ו-40 לילה, לא אכל ולא שתה, ירד מההר והוא עוד חי. רואים פה דבר שלא היה מעולם ולא יהיה גם מעולם. עד ביאת משיח לא יהיה כזה דבר. כולם רואים. ופתאום קם איזה עשיר אחד, שהוא גם כן ממשפחת המלוכה, משפחת הלווים, קורח. למה קראו לו קורח? הוא היה קרחת, קרח. למה הוא היה קרח? כי כל הלוויים שהיו מתחילים את העבודה במשכן, דבר ראשון היו מגלחים את הראש, אז הוא היה קרחת, קרח, לכן קוראים לו קורח. יש כאלה שרצו לטרון שהיה כבר לפניו אלוף קורח מאלופי עשיו. אלופי עשיו, תראו, פעם אפשר היה להגיד, יש את אלופי עשיו ויש את אלופי צה"ל. אלה כנגד אלה ברשם. אבל היום לצערי הרב גם זה אפשר להגיד, כי כל האלופים שמאלנים. וכולם, בלי להבין מה הם עושים, עוזרים לאויב. ולמה זה? למה למשל זרקו את הווינטר הזה עכשיו? הוא היה אריה, החיילים היו מעריצים אותו, הוא היה אומר שמה ישראל, מוציא אותם לקרב כמו דוד המלך. שמאלנים יצאו מדעתם, זרקו אותו. מזל שלא תפרו לו כל מיני עלילות. כנראה שאם הוא לא מסתלק לבד, היו גם מדביקים לו איזה כמה תיקים. ככה הם עובדים. אבל איך זה שכל האלופים שמאלנים? מה הולך פה? יש לי איזה זוג תלמידים שהם גאונים. היו ב-8200, פיתחו כל מיני אפליקציות עולמיות, פיתחו אלגוריתם להשקעה בבורסה באחוזים שלא נראו כמותם אי פעם מבחינת השקעות. וכשהייתי במשרד שלהם בביקור שעבר, אז הם אמרו לי, תראה, פיתחנו אפליקציה שהיא מוצאת את כל המכוניות הגנובות שגנבו לאזרחי ישראל ועברו לשטחים. יהודה ושומרון, עזה, אני יודע מה, מזרח ירושלים. האפליקציה עוזרת לחיילים כל יום למצוא עשרות מכוניות. גנבו פה עד היום מאות אלפי מכוניות ב-30 שנה האחרונות. מאות אלפי מכוניות גנבו. כל יום נגנבים 50 רכבים, כל יום. בתוך 10 דקות, הם מניעים את האוטו תוך דקה, הם עוברים למזרח ירושלים, נגמר הסיפור. אפילו הצבא יודע, איתורן איפה האוטו, לא יסכנו חיילים של להציל אוטו. הם פיתחו כזאת תוכנה והתחילו למצוא את המכוניות. המכוניות זה הרבה כסף, זה 50 אלף דולר, 100 אלף דולר, 20 אלף דולר, זה מצטבר למיליוני דולרים. יש שם את האלוף הזה, שכחתי את שמו, איזה שמאלני אחד. איך? פוקס. פוקס, תרפד הכל. משתף פעולה עם האויב. לא נותן שימצאו את המכונים. מה אכפת לך? לא מסכים. מה לא מסכים? מה, שיפגעו המחבלים, הגנבים? איך זה יכול להיות שיש לנו כאלה אלופים? התשובה,
אי אפשר למנות כאן אלוף מבלי אישור מארצות הברית. חייבים אישור מארצות הברית. ארצות הברית לא נותנת לנו סתם כסף ונשק. היא מחזיקה אותנו בגרון באלפי תחומים. למשל, פעם אנחנו פיתחנו מטוס קרב לא פחות טוב מה-F-16, קראו לו הלוי. הוא היה נראה כמו F-16, העתק של F-16 הוא היה. Yeah. אתם יודעים, אנחנו משלמים 100 מיליון דולר על מטוס. אם היום מייצרים את זה פה בארץ, קודם כל היה לך אלפי עבודות חדשים לאזרחי ישראל. היה פרנסה בשפע. אחרי שהמטוסים האלה היו מוכנים, היו מייצאים אותם לכל העולם. היית מוכר אלפי מטוסים. אם היית מוכר נגיד ב-70 מיליון, כמה כבר העלות ייצור? נגיד 20 מיליון? היית עושה 50 מיליון על כל מטוס. המדינה הייתה מרוויחה את כל מה שארצות הברית נותנים. הם לא נתנו. הכריחו אותנו לגנוס את התוכניות. מי בסוף הוציא את המטוס הזה? הסינים. הסינים לקחו, לא יודע איך הם גנבו את התוכניות, לא יודע איך בדיוק זה הגיע לידיהם. הם בסוף עשו את המטוס הזה, מטוס סיני, שזה הלוי. תראו כמה הם מזיקים לנו, חושבים שהם עוזרים לנו, הם עוזרים לנו מצד אחד ומזיקים לנו מצד שני. זה אחד שמכניס לך 100 דולר תרומה בכיס ימין ושודד אותך עכשיו בכיס שמאל ב-150. למה? הם יודעים שאנחנו תלויים בהם. אנחנו תלויים בהם, תלויים בהם באום, תלויים בהם לנשק. מחזיקים אותך כמו שאתה איזה כלבלב שרוצה איזה חתיכת נקניק. איך הוא ככה, זה, תקפוץ, תעשה סלטות, זה, זורקים לדולפין איזה דג בהופעות. למה הוא קופץ ועושה את כל הדברים האלה? הוא מחפש את הדג הזה שהוא מקבל בסוף. ככה אנחנו כלבלב שלהם. למה אנחנו כלבלב שלהם? כי אנחנו עם חסרי עמוד שדרה. אם היה לנו אמונה בהשם, במלחמת ששת הימים מישהו עזר לנו? היינו עם קטן ומסכן, נלחמנו נגד כל צבאות ערב, בכוח, בנחישות. אפילו החילונים של פעם היה להם אמונה בבורא עולם, יצאו לקרב למען עם ישראל. זה לא ילדי הטיק טוק של היום, בעולם אחר היה אז. אי אפשר להשוות את החילונים של היום למה שהיה. אני זוכר שהתחלתי לתת דרשות לפני 30 שנה. החילונים שהיו באים לדרשות שלי היו ברמה שכלית מרשימה. היה עם מי לדבר, היה עם מי להתווכח, היו שואלים לעניין, מבינים מה עונים להם. היום אתה מדבר איתם, הם לא יכולים להתרכז דקה וחצי. שום דבר הם לא מבינים. שום דבר הם לא מבינים. עד שאתה מוצא אחד שמבין, וואו, אתה כל כך שמח, הנה, בזה כדאי להשקיע. זה לא היה ככה. זה הדור ידרדר לשפל שלא היה כדוגמתו. תראה איזה נוער. תראה איך הם מתלבשים, תראה איך הם מסתפרים, תראה איזה בגדים הם לובשים, איזה קרעים, כל שני מלא בקעקועים. כמעט ואין פה היום אחד בלי שכל הגוף שלו מקושקש כמו איזה שוטה. מה, איזה אדם נורמלי עושה על כל הגוף שלו קשקושים? מה ההיגיון שלך? איפה ההיגיון שלך? ועוד, אתה יודע שאתה לא יכול להסיר את זה. אדם חכם קובע על עצמו איזה כתובת שהוא תקוע איתה ל-70 שנה עכשיו? מילא היה עושה זמני, נו נגיד השפעת החברה. עושה אחד שאפשר למחוק, שבוע, שבועיים, יש שמעתי גם כאלה, שבוע, שבועיים וזה יורד. נו, אוקיי, בסדר, גם טיפשות, אבל איך אומרים, לפחות לא עד כדי כך. עכשיו, מה קורה? הנה, היום כשהייתי באולפן, היה שם תפילת מנחה. עמד לידי אחד, מסתכל על היד שלו, לא רואים אור, רק קעקועים, ירוק, אדום, כל מיני צבעים. רק קשקושים כל היד. ואני חושב לעצמי באמצע התפילת 18, מסכן הבחור הזה, זקן, כיפה, ציצית, בטח שהוא כבר עדוק היום בדעת, בא ללמוד. עכשיו הוא בא למקווה, מסתכלים עליו כל הילדים הדתיים, הוא בא לישיבה של הילדים שלו, הוא לא יכול לבוש חולצה קצרה, בושה. עכשיו אתה בא לקחת את הילד שלך מהישיבה, רואים הרבנים, רואים איך אתה מקושקש. הלך הילד, מסכן. אומרים, מאיפה הילד הזה בא? היה לי פעם גוי כזה שהתחנן להתגייר. אמרתי, טוב, תבוא לדרשה, נכיר אותך, נראיין אותך. הבן אדם הגיע, קעקועים בצמר, אמרתי לעצמי, מי יודע מה יש לו מתחת לחולצה. שורה באצבעות קעקועים, ברגליים קעקועים. אמרתי לו, תשמע, האמת, אני לא מציע לך להתגייר. ואחרי שבאימיילים וזה, לא ידעתי איך הוא נראה, אז אני פתוח להצעות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם,
שהכל נהיה מדבר. בקיצור רבותיי, תשמעו דבר מדהים. אמר לי למה, וזה, התחלתי להסביר לו איזה חיים קשים יהיה לו, הוא יצטרך לקחת את הילדים שלו לישיבה, לרעיון, יראו איך הוא נראה, הם כל הכאף ישיבה לא תקבל אותם, הם יפחדו שהוא יבוא לשם והילדים יראו את זה, זה הרי יש לזה השפעה תודעתית. מה שאני לא אומר, הוא לא משתכנע. נחוש בדעתו להתגייר. בסוף אמרתי לו, תשמע, לא נעים פה, שלח לי אחר כך תמונה של הגב שלך וזה בלי חולצה, אני רוצה לראות מה יש לו על הגב. מה, כמו שחשבתי ככה היה, תמונה של צלב ענק על הגב ויושקה ככה תלוי. אמרתי, עכשיו זה יבוא למקווה של החסידים, הוא ייכנס לישיבה של בעלי תשובה, ייכנס שם, כולם יראו את היושקה הזה ככה תלוי, מה פרצוף איך שלו. אמרתי לו, לא, לא, לא בשבילך, בשביל זה הוא לא התגייר המסכן הזה. בגלל הקעקועים המטופשים האלה, כי מבחינה רוחנית הוא היה ראוי ויותר להתגייר. גוי צדיק, הרס לעצמו את החיים, הקשקושים האלה, ועוד שילם על זה עשרות אלפי דולרים. מה אתם חושבים, זה בחינם? זה הון תועפות עולה כל הקשקושים האלה. זה מראה לך לאיזה שפל הידרדרנו. שפל נוראי. והנוער הזה הוא זה שיצטרך לתפעל פה את הפצצות אטום. ואת המודיעין, ואת התצפיתנים, ואת המרגלים, ואת אלה שעובדים עם ה-CIA. אתה ראית מה קרה בשביל אוקטובר? אף אחד לא עשה כלום, אף אחד לא פעל, שום דבר. כל באמת, לא חיל אוויר, לא הליקופטרים, שום דבר. שש שעות ראשונות, אלה מוחלט, אין צבא למדינה. אנשים מסכנים נלחמו בידיים. אתמול היה לי בראשון לציון בדרשה אחד, ארבע שעות הוא והמשפחה שלו בממד, והמחבלים ארבע שעות מנסים לפרוץ לממד להרוג אותם. תראו איזה פחד. תספר לי את כל מה שהיה, מראה לי תמונה איך הם הרסו את הבית. אמרתי לו, אז איך ניצלתם? הוא אומר, לאח שלי ולאבא שלי היה נשק. כל פעם שהם היו מנסים לפרוץ את החלון של הממד, הם היו יורים. אז הם ראו שיש נשק, הם פחדו לבוא בקו ישר. אמרתי, אבל איך הם לא זרקו איזה פצצת אשן, רימון אשן, הרי ככה הם חנקו את האנשים שירצו אותם לצאת. הם לא צריכים, חלק מהמקורות ניסו לשבור את הדלת, אבל מספיק שזורקים לך איזה פצצת אשן, אתה לא יכול לנשום, אתה יוצא והורגים אותך, או חוטפים אותך. קיצור, היה לו נס גדול הבחור הזה, אבל מה טוב יצא מזה? כבר חרדי. חזר בתשובה, מאז הוא שומע כל היום דרשות שלי. שמחתי לשמוע, לפחות מאז יצא מתוק. אז נחזור לעניין, אז הפוליטיקה לא התחילה מהיום. קורח שומע שהקדוש ברוך הוא מינה את משה, יודע שמשה הוא האיש החשוב ביותר בעולם, זכרו תורת משה עבדי, זה פסוק בתורה, קורח כבר קיבל את התורה, הוא כבר קרא את התורה לפחות פעם אחת, לא? עכשיו הוא בא ומעורר מרד נגד משה, אבל הוא רואה בתורה שמשה זה איש חשוב. דרך אגב, קורח ראה שכתוב בתורה שהוא יקבר חי? מה אתם אומרים? אז מה, לא התקבלה תורה? עד פרשת קורח התקבלה או לא התקבלה התורה? לא כל הסיפורים הוא קיבל, אז הוא ראה מה הוא היה עושה. מה באמת היה לנו? במעמד הר סיני, שמשה עלה אל ההר, מה קיבלנו? כלום. שמענו רק את שתי הדיברות הראשונות. זה היה זין בסיוון. באמת היה מעמד הר סיני, כולם שמעו את הקדוש ברוך הוא לראשונה בהיסטוריה, ואז הם לא יכלו יותר לשאת את הלחץ, וביקשו ממשה לעלות להר, אמרו מה, אנחנו לא יכולים, פרחה נשמתם. ואז הקדוש ברוך הוא, משה אמר להם אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא לא בא לפגוע בכם, הוא רק מנסה אתכם, מה שלא אמר לא עזר, תעלה אתה, דבר איתו, כל מה שהוא יגיד נעשה ונשמע. ככה הכל התחיל. אחרי 40 יום הוא ירד, 17 בתמוז, הנה זה עוד שבועיים. 17 בתמוז ירד, ראה את חטא העגל, שבר את הלוחות, זאת אומרת, 40 יום אחרי מעמד סיני, זה פעם ראשונה שקיבלנו את הלוחות הראשונים. זאת אומרת, עד אז עוד לא היה כלום. משה בהר, 40 יום ו-40 לילה. משה יורד, שובר את הלוחות. למחרת עולה, נשאר בהר. כמה זמן סך הכל משה היה בהר? 120 יום. מתי אז הוא הוריד את התורה שבכתב? יום כיפור. והאם ממחרת היום וישב משה לשפוט את העם? מתי קיבלנו תורה? לא בשבועות.
ביום כיפור. אז למה קוראים לשבועות חג מתן תורה? כי זה היה התחלת התהליך. שומעים? מה אומרים? מגיד ראשית מאחרית. שעכשיו רואים איזה בחור ירא שמיים, בעל מידות, צדיק, בן 20, רואים אותו בישיבה, בבית כנסת בשבת, איזה עדי נפש, איזה אצילות, איזה חוכמה, איך הוא לומד, איך הוא לבוש, איך הוא מתנהג, מה יודעים? וואו, זה כנראה בא מבית של אנשים רציניים מאוד, הוא לא בא מהזבל זה. ואז הולכים לבית ורואים מי האמא שלו ומי האבא שלו ואיפה, איזה משפחה של שושלת של דורות, ומבינים. אז איך שרואים את הסוף, מבינים איך הייתה ההתחלה. מבינים. שרואים היום נוער עזי פנים, חצופים, חסרי בושה, מסתובבים ברחובות כמו בהמות בלי בגדים, כל היום מתעסקים רק בשטויות ומקללים, ואיזה תרבות מקולקלת, ואיך הם שטופים מכל מה שהם ראו באינטרנט וכל הטיק טוקים שלהם. מבינים איך יוצרו הילדים האלה, על ידי איזה הורים ועל ידי איזה תנאים ועל ידי איזה זימה וחוסר נידה ובלי מקווה, ומי יודע איזה בגידות היו שם, ומי יודע מה היה במוח של ההורים שלהם בזמן שיצרו אותו, מי יודע. ככה התורה אומרת, סתם לא יוצא בהמה, בהמה יוצאת, יש לזה סיבות. סתם לא יוצא מלאך, יש לזה סיבות, משקיעים בזה, זה לא צחוק. אתם יודעים, בבר מצווה, האבא אומר, ברוך שפטרני מעונשו של זה. שאלתם את עצמכם למה? מה פירוש המשפט המוזר הזה? מה זה ברוך שפטרני מעונשו של זה? מה האבא באמת אומר? מי הבין? עד היום הוא מקבל את האחריות במקום הילד. זאת אומרת, עד היום אם הילד חילל שבת, האבא נענש? קיבל אחריות עליו, הילד אומר את זה. על מה הוא אחראי? על המעשים של הילד או על החינוך של הילד? החינוך. אז עכשיו שהילד עשה דבר שלא חינכתי אותו. אני חינכתי אותו כן להיות שומר שבת, הוא הכיר פושטקים בשכונה, הציעו לו לראות סרט בשבת, לא יודע מה, והוא התחיל להימשך אחר האבל שלהם. אז האבא משלם על החילולי שבת שלו בזמן שהוא בן 12 או לא? מהמשפט הזה יוצא ככה, לא? זאת אומרת, עד גיל בר מצווה, כל מה שהבן שלך עושה, אתה אשם. אתה אשם. מה עם גיל בר מצווה והלאה? זה לא פייר. זה לא פייר. גידלת ילד והפכת אותו לסוטה. מגיל צעיר הכנסת אותו למקומות של סוטים, ראה את הסוטים, ראה סרטים של הסוטים, נתת לו ללכת למועדונים של סוטים, למצעדי תועבה, אז עכשיו אתה עוזב אותו. מי אשם? הוא? הוא תוצר שלך, מה? אתה אבא טיפש, שיראית לו דברים כאלה, נתת לו חופשיות, נתת לו גישה לאינטרנט, הוא ישב בחדר שלו אלפי שעות וראה את התועבה הזאת והוא נהיה אחד מהם. מה עכשיו האבא יבוא בבר מצווה שלו יגיד ברוך שפטרני? לימדת אותו לעשן גרס והוא נהיה נרקומן, אז האבא פטור? לימדת אותו לראות כדורגל בשבת, לקחת אותו לבלומפילד באוטו והוא נהיה בגללך מחלל שבת מגיל אפס, אז בבר מצווה אתה תבוא ותיתן לנו פתגמים עכשיו? ברוך שפטרני עם עונשו של זה? דמיונות. דמיונות, הכל דמיונות, תשמעו טוב. למה לא אומרים את הברכה הזאת עם שם ומלכות? היה צריכים להגיד, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שפטרני מעונשו של זה. חז"ל אומרים, כל ברכה שאין בה שם ומלכות, אינה ברכה. סתם, זה דיבור בעלמא. אז או שתשתוק, או שתגיד ברכה כמו שצריך, מה זה ברוך שפטרני מעונשו של זה? זה לא מעלה ולא מוריד. התשובה היא כי אי אפשר לברך על שקר. אי אפשר להגיד ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לאכול חמץ בפסח. מי שאומר כזו ברכה זה מנעץ את השם, זה עושה חוכה והתלולה, איך אומרים? מסתלבט. זה ודאי שזה לא שייך, כן? עוד מקבל עונש על החוצפה שלו. אם האדם עומד בבר מצווה של הבן שלו ומברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שפטרני מעונשו של זה, אוי לא מיום הדין מה מחכה לו על הברכה הזאת. מי יתיר לך לברך על שקר? אתה לא פטור מהעונשים שלו עד יום מותך ועד יום מותו ועד יום מותם של הילדים שלו ושל הנכדים שלו עד סוף כל הדורות.
על כולם אתה נענש. מה זה השטויות האלה שפטרני? מה שייצרת זה מה שתאכל. אלא מה? פעם היה בר מצווה לבן של רב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מגדולי הפוסקים האשכנזים בדור הקודם בירושלים, ובבר מצווה של הבן שלו הוא בירך עם שם ומלכות, וכל הרבנים נרעשו וגעשו, מה זה כבוד הרב? לא נהוג להגיד את שם השם. אז הוא נתן דרשה, למה לא נהוג? ממתי לא נהוג להגיד את שם השם? הרי תמיד אומרים את שם השם בברכות, מה עכשיו פתאום החלטנו שלא? הוא הסביר את הסיבה שהרגע אמרתי. אבל אני, שלמה זלמן אוירבך, ידוע לפניי בוודאות שמהיום שהילד הזה נולד עד הרגע הזה לא עשיתי איתו שום טעות בחינוך. לא הראיתי לו שום דבר שאסור להראות. הוא לא ראה ממני דוגמה אישית רעה. הוא ראה איך מתנהגים לאישה, איך מתנהגים עם הבריות, איך קמים בבוקר, איך מתפללים, איך מתלבשים, איך לוקחים את התורה ברצינות ולא מבזבזים זמן על דברי הבל. רק טוב הוא למד ממני, הוא לא למד ממני דבר אחד רע 13 שנה, כי אם היה לומד ממני דבר אחד רע, לא הייתי כבר יכול להגיד את שם השם לבטלה. לא תישא את שם השם, זה בעשרת הדיברות, זה הדיברה השלישית. מי שאומר את שם השם על דבר שאסור להגיד את שם השם, אוי לו מיום הדין, כתוב כי לא ינקה השם. אין על זה תשובה על דבר כזה. שאומר את שם השם ככה סתם. כאילו שזה חבר שלו מהמתנס. זה לא עובד ככה. אבל אני יודע בוודאות, ככה הוא אמר. אבל כל שאר ההורים, דהיינו אנחנו בעוונותינו הרבים, מה, לא נתנו דוגמה רעה לילדים, לא ראו אותנו בהתקפות זעם, לא ראו אותנו משקרים, לא ראו אותנו פתאום לא קמים בבוקר, לא ראו אותנו בשבתות מחפפים, לא ראו אותנו בחוסר רצינות בתורה או בכבוד חכמים, לא ראו מריבות בין הבעל לאישה בבית, לא ראו תאווה לספורט יווני ולשטויות, לא ראו אנשים שלא מאמינים בבורא עולם, אלא מאמינים בצבא ובמשטרה ובכוחי ורוצם ידי, בטח שראו. ולכן הם ככה. אני כבר לא מדבר על אלה ששלחו את הילדים שלהם לאוניברסיטה ורצחו להם לגמרי את הנשמה. זה כבר אין על מה לדבר בכלל. זה ודאי שהם אשמים גדולים. ועל זה נאמר, משלם לאדם כפרי מעלליו. לא כמעלליו. כמה שיצא מהמעללים שלו. מה שהשקעת זה מה שתאכל. מי שתרח בערב שבת, יאכל בשבת. מה הפירוש? זה כל טמבל יודע. צריכים את חזל בשביל זה? מי ששם חמין, סיר חמין יום שישי, יהיה לו מחר בבוקר, מה לאכול? בשביל זה צריך תורה? כולם מבינים, לא? יצאת לפיקניק, צריך פנה, צריך אוהל, צריך זה, צריך מנגל, צריך את כל מה שצריך. מי שיתכונן, יהיה לו פיקניק נחמד. מי שלא, ישתה מים עם מלח. נכון או לא? אז מה צריך תורה בשביל זה? מה באמת חז"ל אומרים? מה זה מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת? מי זה ערב שבת? העולם הזה. שישה ימים יש בבריאה, כנגדם כל יום זה 1,000 שנה. זה 6,000 שנה של העולם הזה. מי שטרח בערב שבת, לפני כניסת שבת, יאכל בשבת, באלף השביעי שיבוא המשיח, ותהיה תחיית המתים, והקדוש ברוך הוא ינקה את כל הרשעים מן העולם, וכל השמאלנים, וכל הערב רב, וכל השונאי תורה, וכל אויבי עם ישראל, כולם ייעלמו כלא היו, ויתחילו לרצות את עונשם לנצח נצחים. אלה לחיי עולם, כותב הרמב״ם, ואלה לדיראון עולם. אלה יהיו בביוב לנצח נצחים, ויצריכו כמו קורח ועדתו. 3,300 שנה הם עומדים בגיהנום וצורכים כל היום. משה אמת ותורתו אמת, כל היום, זה העונש שלהם. זה העונש שלהם. הגמרא אומרת, היה איזה רב ענק, צדיק יסוד עולם, רבא בר בר חנה. היה לו, איך אומרים, מוח מיוחד במינו. יש לו את כל המשלים המוזרים האלה. שעד היום יושבים ומנסים להבין מה הוא באמת אמר, זה הוא דיבר בחידות. יום אחד התגלה אליו אליהו הנביא,
זה היה לפני 1600, 1800 שנה, משהו כזה. התגלה אליו אליהו הנביא, אומר לו, אתה רוצה שאני אראה לך מה קורה בגיהנום? מראה לו עכשיו מחזה. קח אותו לאיזה מקום במדבר, ואומר לו, בוא תראה מה עלה בעונשם של קורח ועדתו. והוא רואה שקורח ועדתו עומדים וצועקים, כמו בהפגנות בבלפור. תאר לך עכשיו תופסים את כל הליצנים האלה, ליברמן, לפיד, בנט, כל הליצנים למיניהם, הבוגדים, ואומרים להם, עכשיו אתם תעמדו מול הבית של ביבי בקיסריה, במשך חודש מהבוקר עד הערב, ותצעקו ביבי מלך ישראל. הם מעדיפים ללכת לגיהנום ולא לעשות את זה, מהאגו שלהם. תאר לך ליברמן וזה עם השקל על הראש, השכן שלכם פה, עומדים בקיסריה עם שלט ביבי מלך העולם. זה גזר דין מוות בשבילם. הבושה זה עונש יותר גרוע מעונש פיזי. הבושה. הם יהיו מוכנים למות, תראה לי בראש, אני לא עומד חודש מול המצלמות של התשקורת וצועק ביבי מלך ישראל. לא מוכן. הורגים אותך. תהרוג. מעדיף להימנע מהבושה, תהרוג. ימותו על קידוש השם. העיקר לא להתבייש, כן? אז עכשיו קורח שעשה את כל מה שעשה נגד משה ונבלע באדמה, קיבל כזה עונש חינוכי נוראי. 3,300 שנה הוא צועק עד היום, משה אמת ותורתו אמת. בתקופת רבא בר בר חנה הוא כבר היה 1,500 שנה בגיהנום. 1,500 שנה הוא היה בגיהנום. רבא בר בר חנה זה 1,500 שנה אחרי מתן תורה. זאת אומרת, כבר שיראו לו את קורח ועדתו, 1,500 שנה הם בגיהנום. על הפגנה נגד משה, על מרד במלך. מורד במלכות. חז"ל ביניהם התווכחו אם בסוף לקורח יש עולם הבא או לא. הגמרא בסנהדרין מביאה למי אין עולם הבא. בלעם, מביאה שם רשימה, מנשה, כל מיני. מנשה בסוף יש מחלוקת, כן יש לו, אין לו, חזר בתשובה. טוב, לא משנה, מכירים את הגמרא הזאת בסנהדרין. אבל, דרך אגב, מכאן גם למדו שלגויים יש עולם הבא. מזה שהגמרא ציינה שבלעם הרשע אין לו עולם הבא, משמע לגויים אחרים צדיקים כן יש עולם הבא. כי אם לכל הגויים אין עולם הבא והם מתים ונהפכים לחול, מה צריך לבזבז חצי עמוד בגמרא על זה? סימן שלשאר הגויים כן יש עולם הבא וגם תחיית המתים אפילו, לגויים הצדיקים. החלק העצוב מבחינתנו, אנחנו היהודים, שיש לנו דודים ואחים ואחיות וחברים וזה שלא יקומו בתחיית המתים. ושאין להם עולם הבא. ושאם יבוא משיח הם בן שנייה נעלמים כלא היו. הם לא יזכו לראות דקה מהגאולה. כי זה פסוקים מפורשים בנביאים ובגמרא. ואי אפשר לערער על זה. זה לא משנה כמה ארוך הזקן שלך. מה שכתוב זה מה שיהיה. יש כל מיני משאלות לב, יש דמיונות, יש כל מיני רבנים רפורמיים וקונסרבטיביים ומודרן אורתודוקס וכל מיני מדומיינים וכל מיני חסידים שוטים. יש בלי סוף. בררה יש בלי סוף, אבל אמת יש רק אחת. והיא כתובה והיא לא השתנתה מעולם. מה שכתוב בחומש זה מה שכתוב לפני 3,300 שנה. מה שכתוב בתלמוד מיום כתיבת התלמוד לא השתנה כלום. רק מה האנשים השתנו. יש כל מיני רבני יוטיוב, פוליטיקאים, מה שנקרא כיסאפ, חנפנים, מתחנפים כל היום לרשעים. לא יודע בשביל מה, פופולריות, צ'קים, אני לא יודע מה האינטרס שלהם. מספרים להם שהשם אוהב את כולם, כולם יגאלו, מספיק שאתה יהודי, יש לך עולם הבא, כל בובו מייסס, רמאות לשמה. פשוט רמאים, מרמים את הציבור. הגמרא אומרת, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, היא מביאה רשימה שלמה של רשעים ואפיקורסים שאין להם עולם הבא. תקראו את הרשימה, זה לבד קרוב ל-80% מהאנשים שחיים פה במדינה. רק הרשימה הזאת זה כבר 80%. פה במדינה, חללי שבתות, כל מיני מתועבים, אנשים שעושים
נישואים עם אותו מין, כל מיני כאלה שכופרים בחזל, עושים צחוק מהגמרא, מערערים, מזלזלים במצוות דרבן. יש רשימה שלמה שם, מינים, אפיקורסים, כופרים בתחיית המתים. מספיק שבן אדם מחלל שבת בפרסיה, זה פסוק מפורש 12 פעמים בתורה, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. כשברוך הוא מצהיר, אני קוראת אותו לעד ולעולמי עולמים, הרמב״ם כותב. נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. אז מי הוא זה ואיזה הוא שהיום יבוא ויספר להם שאין להם מה לדאוג? יש פושע יותר גדול ממנו, תגידו לי אתם. תחשבו שעכשיו לא עלינו איזה יהודי, הובחן על ידי המנתח מוח הכי גדול בעולם, שהוא עכשיו יש לו בעיה נוירולוגית חמורה מאוד, וחייבים ניתוח, וחייבים לפתוח לו את המוח, כי אם לא, בעוד שבועיים הוא מת. המומחה מספר אחד למוחות. ויש איזה אחד, יצא עכשיו מבית ספר לרפואה, עוד הוא לא יודע מה הקמול עושה לגוף, הוא רק למד מה זה לחץ דם לפני שבועיים. הוא בא לחולה, אומר לו, אין לך מה לדאוג, אין שום בעיה, אז מה, יש לך קצת כאב ראש. 50% מהאנשים יש להם מיגרנות. זה לחץ, זה סטרס, חזרת מהמילואים, והבן אדם מת. מי אשם במוות שלו? אם הוא היה עושה מה שהפרופסור הראשון אמר, אולי היה ניצל. עכשיו שהוא שמע לשני לליצן, לא הלך לניתוח ומת. מי ישלם על המוות שלו? זה שאמר לו מצבך טוב. תלכו ברחובות, תראו כמה כאלה עם סקנים מספרים לחילונים שהם בסדר, שהשם אוהב אותם, אין להם מה לדאוג. חיים בדמיונות. מה, אתה חולק על גמרות? אתה חולק על הרמב״ם? אתה חולק על שולחן ערוך? שמה צריך יהדות? אז לא צריך ספרים, סגור הכל, נגמר הסיפור. איש הישר בעיניו יעשה. כל אחד יביא את ההגיגים שלו והשטויות שלו ונגמר. של מה צריך? יהדות, ספרים, מסורת, של מה צריך את כל זה? התשובה היא, חנפנים, כת חנפנים אינם מקבלים פני שכינה. זה אחד מארבע כתות. הם לא יכולים להתחבר לאור של השם. אינם, הם מחטיאים רבים. מי שמשבח את הרשע מחזק את ליבו להישאר רשע לנצח. אתה בא לרשע ואומר לו, אז מה אם אתה מחלל שבת? מה, אני מכיר חרדים הרבה יותר גרועים ממך. הם ככה, הוא גנב אותי בביזני, זה רימה אותי, זה לא משלם לי, זה ככה, זה מסריח, זה לא מתרחץ. בסדר, נכון, אבל מה איתך? אתה מחלל שבת, אז זה עבירה יותר חמורה מרצח. איך זה נוגע זה לזה? בגלל שיש אחד שגנב ואחד שלא מתרחץ. איך זה נוגע לך? עכשיו אתה מורד בבורא עולם ועושה את האיסור הכי חמור שיש בעולם. איך זה נוגע לך? מה שייך לנחם אחד כזה? חייבים לעורר אותו. ברגע שאתה משבח אותו, גם אלה האחרים ששוקלים להתחזק, מיד נחלשים. אומרים, תראה איך הרב, רץ אחרי אותו אחד, רק בגלל שיש לו קצת כסף או איזה שם, איך הוא מתחנחן אליו, איך הוא משבח אותו, נותן לו עלייה לתורה נגד ההלכה. אז מה קורה? אלה שרוצים להתחזק, אומרים, כנראה שזה לא כזה חמור. כנראה שזה לא כזה חמור להיות מחלל שבת, כי הנה, אין לרב בעיה. עוד מעט גם יחתן את הבן שלו עם הבת שלו ונגמר. מה, אין שום בעיה, הכל בסדר. ברגע שאתה לא מקיא את הרע מקרבך, אתה חלק מהרע. צריכים לדעת את זה. פעם אמר לי זה אחד, אני חבדניק, אבל אני לא משיחיסט. אני נורמלי. יש כאלה מאמינים, הרבי לא נפטר, היום זה היה היורצייט של הרבי, 30 שנה. יש חבדניקים בעולם שלא חוגגים את היורצייט. זה כפירה מביניהם להגיד שהרבי נפטר. אני פעם קראו לי המשיחיסטים, איפה שאני מדבר בברוקלין, לידי יש בית חבד. כולם משיחיסטים, יחי אדוננו. אבל אני חי איתם בשלום, למרות שאני וההשקפה שלי ושלהם זה 180 מעלות, כמעט בהכל. אבל אנחנו אומרים, מכבדים זה את זה. אז הם קוראים לי מדי פעם לשמוע מה יש לי להגיד להם. הם אפילו נהנים מזה קצת. לא עוזבים אותי, אני אומר להם, תשמעו, כבר 11 בלילה סיימתי 3 שעות דרשה עכשיו. נחכה לך עד אחד גם, תבוא. פעם אחת בזמן שדיברתי אליהם דברי תורה, אמרתי, מאז שהרבי נפטר, איך הם קפצו, היה שם איזה 30 איש.
חס ושלום, נעלם מעינינו. הם צועקים, נעלם מעינינו. עושים ככה. אז אחד פעם בא אמר לי, אני לא מאלה, אני כאילו מהנורמלים. אמרתי, לא אין הבדל בינך לביניהם. הוא אומר לי, למה? אמרתי, אתה מתפלל איתם באותו בית כנסת? אתה משתתף באותם חתונות איתם? אז אתה חלק מהם. כי אם היית מבין שמה שהם עושים זה לא בסדר, והם לוקחים אדם שהיה צדיק והופכים אותו לאל, באמריקה הם פעם שמו מודעה בעיתון, דלובביץ' רבה is God and more. זה היה הכותרת. מי שלא הבין, עדיף שלא יבין. אתם הבנתם כזה דבר? הבנתם כזה דבר? אז אני מסביר לכם, כמובן שיש כל מיני רבדים בזה, לא כולם אותו דבר. יש אחד כזה והשני כזה, גם בכל מקום שתלך, בכל ישיבה שתלך יש הבדלי רמות בין האנשים, גם בהשקפה, גם באמונה וכו'. אבל ברגע שאתה אין לך בעיה להיות עם כאלה סוג של אנשים, ואתה חי עם זה וזורם עם זה וזה מפריע לך, ואתה מחתן את הילד שלך עם הילד שלו ויושבים בחגים ביחד, ומה זה מראה? שמבחינתך אין בעיה. אין בעיה. וזה בעיה, כי זה נגד ההשקפה של התורה. התורה אומרת שאסור להתחבר למשהו שהוא לא אמת. ורגע שאתה מתחבר למשהו שהוא לא אמת, ואתה מקבל את זה, ואין לך שום בעיה עם זה, ואתה מתחבר היום לחילונים של היום, ולכל מיני אנשים ששונאי תורה, מה זה מראה? ברגע שאתה משבח אחד שמנעץ את התורה, ואת לומדי התורה, ואת בורא עולם, ועושה צחוק מחזל, ואתה יושב איתו ומנגב איתו חומוס באירועים, אתה מוכיח לעולם שאתה דתי מזויף ששונא את הקדוש ברוך הוא לא פחות מאותו רשע. תשאלו אותי איך. פשוט מאוד. מי שיורק על אבא שלך, יש לך אבא, אתה אוהב אותו, אתה מכבד אותו. בא עכשיו איזה אדם, פום, ירק על אבא שלך בפנים, זרק עליו איזה בוץ בפרצוף. ואתה רץ לחבק את אותו אחד ומגיש לו צלחת חומוס ויושב לנגב איתו בשולחן אחרי שירק על אבא שלך. או אבא שלך כתב ספר, הוא לוקח את הספר, זורק אותו בשירותים, פותח את המים ואתה מיד רץ להגיש לו חומוס וקולה ויושב איתו לאכול, ואיך אומרים? נהנים. מה מיד העולם מבין? שאתה שונא את אבא שלך. לכן אתה יושב עם זה שירק עליו, ואין לך בעיה לחבק אותו ולנגב איתו חומוס. מבינים את ההיגיון הפשוט? זו מתמטיקה פשוטה. יש מישהו שיכול להתחמק מכזה רושם? ודאי שלא, בבקשה. האם ההיגיון שאתה אמר שאתה דיברת עכשיו, זה מה שקורה גם באמריקה, עם כמה יהודים שהם כאילו שונאים את עצמם כביכול? שם זה השורש של כל הרע. מאמריקה תבוא כל הצרה לעולם. זה מקום שהוא שיא התועבה, שיא המתירנות, שיא הכפירה, ומשם הכל מתחיל. ו-70% מהיהודים שם הם ערב רב. שונאי ישראל, שונאי יהדות, שונאי תורה, אוהבי חמאס, אוהבי תועבה, דברים נוראים. בא לך איזה רב רפורמי מחתן גבר עם גבר. Let me give you ברכת כהנים, המכהן. יברך איך השם וישמריך. שני סוטים עומדים שם והנבל הזה עושה להם ברכת כהנים. זה ה-70% האלה שמצביעים לחוסיין אובמה, והם הולכים להצביע לסליפי ג'ו עוד כמה חודשים. כאילו לא ראו פלגמט, לא ראו אחד שהמוח שלו מת כבר מזמן, לא ראו מה הוא עשה לישראל במלחמה, חנק אותנו, עצר את הנשק, לא רואים שבמפלגה שלו קמו כל מיני מוסלמים, נאצים, שונאי ישראל, שקוראים להשמדת ישראל, לא רואים את כל זה, לא מעניין אותם ישראל. הם מסתכלים על עצמם כאמריקאים, אין להם שום קשר לישראל. שום דבר, סתם. מבחינתם עם ישראל תרובד, הם לא הצטערו על זה 5 דקות אפילו. להפך, רובם ישמחו. בהפגנות שאתם רואים בקמפוסים בארצות הברית עם כל מיני כפיות וכל מיני דגלי ישמעאל, הרבה מאלה שם זה יהודים, על אלה שהוא מדבר.
על אלה, על אלה הוא מדבר, משם בא שורש הצרה. למה זה? בגלל שההורים שלהם שמו אותם באוניברסיטאות של השמאלנים, ומגיל אפס, כבר מבתי ספר פאבליק, שטפו להם את המוח, והכניסו להם שנאה לכל דבר של דת, ולדברים שבכלל, לכל הדתות. ונהיה להם כזה, הם אקדמיים, מתנשאים כאלה, אתאיסטים, שונאי אל, שונאי תורה, אם הם שומעים משהו מהתורה, הם אלרגיים. אחר כך הם הולכים לאוניברסיטאות של כל הנאצים השמאלנים שם, והופכים לשונאי ישראל. ולהפך, הם מנסים למצוא חן בעיני הגויים, להראות להם, הנה, אנחנו כמותכם. אבל בורא עולם עשה משהו בעולם, שבכל פעם שהיהודים יבואו והתחנפו לגויים ויבקשו להיות כמותם, בורא עולם יש לו לחצן חירום, ומיד הופך את הלב של הגויים לסנות את היהודים. זה מה שקורה עכשיו בימים אלה. ככה היה בשואה, שהגרמנים אמרו אסור להתחתן עם יהודים. אסור לתת ליהודים זכויות כמו שלנו. הם רוצים להיות כמונו, אנחנו נדאג שהם יישארו יהודים. לא רוצים שהם יהיו כמונו. שימו לב. ואותו דבר היה במצרים, שהיהודים היו בארץ גושן, לא מעורבבים עם המצרים, היה להם ברכה ופרנסה, והכל היה מצוין. איך שמלאה הארץ אותם, פשטו בכל מצרים, התחילו להיות כמו המצרים, מה קרה? בורא עולם הפך את לב המצרים לסנות אותם. ושהגיע זמן הגאולה, בשנייה, לא דקה, בשנייה, בורא עולם הפך להם את הלב, מסונים נאצים שהרגו ילדים יהודים ועינו אותם במחנות עבודה, לאוהבים שנתנו להם תכשיטים ובגדים וברכו אותם, צאו לשלום. בשנייה. זה דבר מדהים. חשבתם איך זה יכול להיות? עכשיו יש את עשרת המכות. בורא עולם משמיד את מצרים, מכה בהם כל חודש מכה חדשה. עד עכשיו 210 שנה הם היו במצרים, מעל 80 שנה של עבדות, לקחו ליהודים את הבתים, לקחו להם את החירות, לקחו להם את הכסף, הרגו להם ילדים. מה שהיה בשואה, זה מה שהיה שם. פתאום, הקדוש ברוך הוא עשה שהם ימצאו חן בעיני המצרים. איך יכול להיות? הנה, עכשיו יש לך את מחבלי החמאס עם מחשימם, כל הרוצחים השפלים האלה. עכשיו, ראית איזה שנאה יש להם אלינו? ראיתם איזה שנאה, מה הם עשו לילדים? תאר לך שעכשיו, תוך שנייה, בתוך המהלך, בורא עולם היה לוחץ על הלחצן הזה, ופתאום הם היו כולם מתהפכים. בואי נא איציק, מה קרה לך? רגע, מחילה, תמחל לי, סליחה, טעיתי, חטאתי, אביתי, פשעתי, תן לי לעזור לך, תביא קרח. לא היה בעולם כזה דבר. איך זה ייתכן כזה דבר? ככה היה במצרים. ככה. פתאום, בתוך שנייה, הם פתאום נהפכו לאוהבים. למה? כי אני החלטתי. מי שולט בשנאה שלהם? אך ורק בורא עולם. כי גם השנאה היא לא הגיונית. גם שהיהודים לא מציקים להם, גם שהם עניים הם שונאים אותם, גם שהם עשירים, שהם בפוליטיקה, שהם לא בפוליטיקה, שהם דתיים, שהם כל הזמן שונאים אותם. זה דבר מוזר. מה קורה פה? התשובה, בורא עולם משתמש בהם כמקל עלינו. לא יעזור שום דבר. אז נחזור לעניין. גם מה שקורה בצרפת. דרך אגב, צרפת זה פלא פלאים. פתאום קמה על הפן הזאת שהיא שונאת מוסלמים, והיא הייתה יכולה להסתדר טוב מאוד עם ישראל, בקו הזה, בסגנון של טראמפי. פתאום התהפך הכל. למה? אני אגיד לך למה. בגלל שקמו פה עוד פעם על לומדי התורה. זה מה שקרה, וככה השטן קטרג, ונהפכה הגזרה מטובה לרעה. כבר הייתה גזרה טובה לצרפת, עשו את מה שעשו, עוד מכה חטפנו. ימשיכו, עוד מכה נחטוף. אין מה לעשות, ככה היה לאורך כל ההיסטוריה. רוצים ללמוד בדרך הקלה, בבקשה. לא, איך אומרים בצבא? מה שלא בא דרך הראש, יבוא דרך הרגליים. אצלנו, 3,300 שנה, הכל בא אך ורק דרך הרגליים. שום דבר לא בא דרך הראש. עכשיו תראו, זה דבר מאוד מוזר. אני רוצה רק כמה דברים על השבת. כי זה נוגע לימינו. מה אתם חושבים? הסיפורים של התורה זה סיפורי היסטוריה? זה עניינים של אקטואליה? מה זה? אז זה בית ספר לחיים. כל פסוק זה בית ספר לחיים. עכשיו קורח רואה שבורא עולם מינה את משה. הוא ראה בעצמו, ליד כולם. אומר, איך אני עכשיו אתגבר על כזה מכשול?
הוא עכשיו אומר, אני לא קיבלתי תפקיד, הקדימו את הבן דודה שלי, נכנס לפניי. לא יקום ולא יהיה כזה דבר, זה ביזיון, מבזים אותי פה. מביישים אותי פה. הוא יותר צעיר ממני, אבא שלי יותר מבוגר מאבא שלו, איך הוא נכנס לפניי בתור? לא יקום ולא יהיה. איי, המדינה תושמד, נשמיד את המדינה. על הכבוד שלי, אני אשמיד את המדינה. ואז מה? הוא הולך, הוא אוסף 250 עסקנים פוליטיים שלכל אחד יש אג'נדה משלו. למה כתוב קורח ועדתו? מה זה קורח ועדתו? זה עם עצמו, זה בלי למשה. זה, לא, הכוונה ש... שהיה מח... ש... למה אומרים מחלוקת קורח ועדתו? היה צריך להיות מחלוקת קורח ומשה. מה זה קורח? כי הוא והם היו מסוכסכים, כמו השמאלנים של היום. כולם שונאים אחד את השני. גדעון סער ובנט וליברמן וזה, כולם שונאים אחד את השני. אבל יש מכנה משותף שהם שונאים הכי הרבה, וזה ביבי. וזה משלים ביניהם. ביבי זה הקרייזי גלו. הוא מדביק בין כל שונאי השם וכל שונאי הדת וכל שונאי הימין. פתאום הם מוכנים למחול על כבודם זה לזה, להמליך את העבד כי ימלוך מרעננה, אף על פי שלא היה לו בקושי כמה כיסאות, העיקר שנמגר את ביבי. זה כל העניין פה. אותו דבר קורח, הם רוצים למגר את משה. הם כולם שונאים אחד או שני, אבל מה? חייבים לשתף פעולה. אז משתפים פעולה. עכשיו תראו, יש אחד, אשתו של און בן פלט. אשתו של קורח זה אישה הורסת. אשתו של און בן פלט זה אישה בונה. אישה בונה, אישה הורסת. היא אמרה לבעלה, תגיד, מה יצא לך מכל המחלוקת הזאת? מה זה משנה לך אם משה יהיה הבוס שלך או קורח יהיה הבוס שלך? הרי בסופו של דבר אתה תהיה נשלט על ידי מישהו. למה אתה מתערב? שב ואל תעשה. תן להם שיריבו ביניהם. לא, לא קיבל לדעתה. מה עשתה? מזגה לו יין. חכמה, הרדימה אותו. בימינו, שמה לו כדור בתה, כדור שינה. פעם הייתה פה איזו מרשעת גדולה מאוד, אמך שימה ושם זכרה, אחת מגדולות השונאות של השם ושל תורתו. איך קראו לה? שולמית, לא רוצה אפילו להגיד את השם שלה, בושה להגיד את השם שלה. פעם אחת היא עמדה בכנסת המרשעת הזאת, ותקפה את אחד הרבנים שהיו אז בשס, נדבר איתכם לעל 20 שנה, כבר מזמן היא מתה. היא באגף ליד קורח ועדתו שם, באגף הנשים, בעזרת נשים. בקיצור, היא יום אחד אומרת לאיזה רב משס, או מהאשכנזים, אחד החרדים בכנסת, אם אני הייתי אשתך, הייתי שמה לך היום בבוקר על בתי. מה הוא ענה לה? אם אני הייתי בעלך, אני מיד הייתי שותה את התה הזה. איזה הברקה הוא הוציא. עדיף למות ולהיות שנייה אחת עם חלאה כמוך. שמעתי, זה העונש הכי גדול בשבילם. פעם אמרתי את זה באיזה דרשה, אז הקשה אליי איזה אחד. אמרתי שהעונש הכי גדול של הערב רב שונא התורה, זה שחוזר להם בן בתשובה. הבן שלה חזר בתשובה. נכון, אז על זה דיברנו. אז הוא אומר לי, מה, אבל זה ברא מזכה אב, הבן מזכה את ההורים, לא? מתי הבן מזכה את ההורים? שההורים אפשרו לו חופש, תלמד, תתפלל, תאכל כשר, נכבד אותך. אמנם אנחנו לא דתיים, אנחנו לא תלית שכולה תחלת, אבל אנחנו לא נפריע לך. איש באמונתו יחיה, איך הם אומרים? איש באמונתו יחיה. בתורה כתוב, בחבקוק, כתוב צדיק באמונתו יחיה. לא כתוב, אין כזה דבר איש באמונתו יחיה. אבל הם אומרים איש באמונתו יחיה, פירוש, תניח לנו, תן לנו לחיות על פי האמונה שלנו, ואנחנו לא ניתן לך לחיות על פי האמונה שלך. זה מה שנקרא דמוקרטים שמאלנים. הם טוענים לך שמדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית. שקר וחזב, אין כאן גרם של דמוקרטיה. מה זה מדינה דמוקרטית? הם טוענים שיש חופש הביטוי. יש לימנים חופש ביטוי? מה פתאום? איזה חופש ביטוי יש פה?
יש כאן שנאה יותר גדולה בעולם, אנטישמיות לחרדים, מאשר אין בעולם כזו אנטישמיות. יש חופש הביטוי וחופש הדת והכל רק על הנייר. במציאות ממגרים אותם, מענים אותם, שונאים אותם, נטפלים אליהם, לא נותנים להם רגע מנוחה. ואם חרדי יגיד משהו, מיד כולם תוקפים אותו. אני כבר לא מדבר על התביעות שהשופטים הם שלהם, המשחק מחור מראש, אין לך שום סיכוי לנצח פה בבית משפט. איך שאתה נכנס, השופט מסתכל עליך כמו נאצי, נדבר מניסיון עם החבר שלכם פה, השכן, אתה רואה שהשופט מיד יצטרף לכתב התביעה. מיד נותן לו עצות בפנים שלי. העורך דין שלי אומר, אני לא מבין, אני מעל 20, העורך דין שלי אחד התותחים בארץ, הוא סגן יושב ראש לשכת העורכי דין בישראל. זאת אומרת, יש את הראש של כל העורכי דין, הוא הסגן שלו. הוא אומר לי, תראה, אני מעל 20 שנה בבתי משפט כמעט כל יום. פעם הם היו מחביאים את השנאה שלהם לחרדים. פעם הם היו מחביאים את השנאה שלהם לימין. עכשיו הם כבר מצפצפים עליך בפנים. עוד לא התחיל, הוא אסור לו להביע עמדה בכלל, זה היום הראשון, רק נכנסת לדיון. איך זה שהוא כבר אומר לו, למה לא טבעת אותו על זה? ולמה זה? אני רואה כאן, הוא נהיה מייעץ משפטי. ואיך הוא מתחנחן אליו, אדוני וזה, ואליי, איך אומרים? אני ארקן מהשוק בשבילו. זה מה שכתוב בגמרא. יראה חטא ימאסו, חוכמת סופרים תשרח, פני הדור כפני הכלב, החוצפה תסגה. כאלה טיפוסים שולטים בך. ואני אומר לו, אבל אני יש לי ראיה, הנה ניירות מארצות הברית, שם היא נולדה. לא מעניין אותי, מאיפה אני יודע שזה מאמן? אז תבדוק. אתה צריך לשפוט, לא? תעשה חקירה, תבדוק, זה התפקיד שלך. מה זה אתה פוסל? בגלל שאתה לא יודע, אז אתה פוסל? טוב, שהיא תביא ראיה. מה פתאום? אין לה ראיה, אנחנו מחכים 3 חודשים שתביא נייר. אם היא הייתה מביאה נייר, מיד היינו מתנצלים. מה פתאום? אני לא אבקש ממנה אפילו כזה דבר. בסוף אמרתי לו, זה משפט, העורך דין שלי רצה להרוג אותי, התחיל לצעוק, זה לא רלוונטי. בכוונה הוא צעק כדי להסיט את דעתו של השמאלני הזה. אני אמרתי לו, אני לא מבין, תשמעו טוב מה אמרתי לו. הלוואי שזה היה מוקלט ומשודר בכל התחנות פה. אני אמרתי לו, תראה, למיטב ידיעתי, עדיין, במדינת ישראל, עדיין מותר ללמד תורה. ויש חוק במדינה שמי שמצטט מהמקורות, מהרמב״ם, שולחן ערוך, מהגמרא, ציטוט שמופיע בספרי הקודש, אי אפשר לתבוע אותו על זה. בין בזה תורה, בין בזה קוראן, בין בזה נצרות, זה החוק במדינה. חופש דת. אתה יכול לצטט מספרים קדומים, אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד לך, אני תובע אותך על שציטטת את הרמב״ם. אז מה, אתה מעמיד את הרמב״ם לדין? אז הבינו שיש כאן קונפליקט. אז עשו כאן חוק, לפני הרבה שנים כמובן, שהחילונים של פעם עוד היה להם קצת כבוד לדת, אז חוקקו חוק שאי אפשר לתבוע אותך על זה שאתה מצטט. אז אני אומר לשופט, אז למיטב ידיעתי, אם אני למשל עכשיו אצטט את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, אז מה אדוני מציע? אני אומר לו, שעכשיו 80% מהמדינה שהם מחללי שבת, כולם יתבעו אותי כל אחד על מיליון שקל, כי קראתי להם גויים, בגלל שציטטתי את שולחן ערוך. העורך דין שלי שומע שאני אומר לשופט בפנים, אתה גוי גם כן, לא רק הוא, אתה גם. תחיל לצעוק, זה לא רלוונטי, תמשיך הלאה, זה לא רלוונטי, צועק. אמרתי, אני כבר רואה שהכל מכור מראש, לפחות נגיד לו את האמת בפנים. הכל עבוד, במילא מראש. זו המציאות, רבותיי. זאת המציאות, וזה גם כל זה נגזר עלינו, זה כל זה כתוב לנו כבר בגמרא, בזוהר, שישלטו בנו צאצאי הערב רב. אבל תשמעו דבר מדהים. קורח עכשיו עושה את כל המאומה, אשתו של רון בן פלט משקה אותו יין. מגיעים עכשיו כל החונטה, רוצים שהוא יצטרף אליהם, הוא איש בעל כוח, הוא נוחר בחדר. מה אשתו עושה? מוציאה את הכיסוי ראש. הם רואים אישה, אשת איש, בלי כיסוי ראש, חשכו עיניהם. וואו, שייגץ, רצו מהר, ברחו, כאילו ראו את השטן. תראו איזה צביעות, תראו איזה קונפליקט,
תראו איך בן אדם יכול להיות בו שני הפכים, איזה חסידים, איזה שמירת העיניים, איזה צניעות, אבל בשביל הכבוד שלהם מוכנים לשרוף את הקדוש ברוך הוא ואת תורתו ואת משה יחד איתם. זה מה שקורה. אתה רואה היום אנשים כביכול דתיים בוגדים בעם שלהם, של הכיסא, מוכנים לתת מיליארדים לשונאי ישראל מייסדי החמאס, מוכנים לעשות מצעדי תועבה, ראשי עיר עם כיפות על הראש תומכים במצעדי תועבה, כל אחד מתחנף לעיתונאים שיגידו שהוא נאור. שמעתי שבחריש קם איזה אחד מעודד את כל המתועבים וכל השונאי דת וכולי וחילולי שבתות. בירושלים יש ראש עיר עם כיפה, נותנים לעשות שם מצעדי תועבה, דברים שלא נתפסים בשכל. אז על מה הכיפה בכלל? התשובה, אל תתפלא, גם לקורח הייתה כיפה וזקן, והוא היה מנושאי הארון. אתם יודעים מה זה נושא הארון? הארון נושא אותך, לא אתה נושא אותו. תאר לך עכשיו, יש לך מקרר שוקל טון, כמה אנשים צריכים להרים אותו? 5-6 אנשים כדי להזיז אותו. טון! תאר לך שאתה מרים אותו ככה עם אצבע אחת באוויר. לא רק זה, המקרר מרים אותך באוויר, אתה בעצמך אף יחד איתו. זה נושא הארון. ומי שלא היה לו מחשבה תאורה, שהיה לו מחשבות של זנות וזימה, במקום היה מת. נושא הארון, זה כמו להיכנס לקודש הקודשים, מת במקום. בן אדם יכול להיות בכזו מדרגה, אבל עבור כבודו העצמי הוא מוכן לשרוף את כל התורה ברגע. זה מה שנקרא מידות מושחתות. ראינו כאלה דברים, זה לא מהיום, זה מאז ומעולם היה. היא מוציאה את הכיסוי ראש כדי להציל את בעלה מהמחלוקת. הם רואים שהיא בלי כיסוי ראש, ויתרו, ברחו. ברחו! עכשיו אני שואל אתכם רבותיי, למה הם נבלעו באדמה? למה למשל, הקדוש ברוך הוא לא הביא ברק, שישרפו כולם, שיראו את הגופות שלהם ככה, שרועות על הקרקע? יותר מפחיד. אם נפתחה האדמה וכולם נבלעו, זה כמו שזרקו איזה פצצה ואני אחור באדמה, לא רואים את כל ההרוגים בפנים, גרוסים בהריסות. אבל אם עכשיו מכת ברק ויש לך 150 גופות שרופות, זה הרבה יותר מרתיע. בכלל, הקדוש ברוך הוא חסר דרכים. ראיתם שאכלו בשר, נפלו ומתו. הקדוש ברוך הוא יכל לעשות הרבה דברים. למה הוא בחר בכזה עונש? משה רבנו, יפה מאוד. כי אצל הקדוש ברוך הוא כל העונשים הם מידה כנגד מידה. ומשה מרגיש שהוא עפר, כלום, כמו אברהם אבינו, מה אמר? אנוכי עפר ואפר. ומשה מה אמר? ואנחנו מה? אנחנו מה? מה אנחנו? אנחנו אפילו לא עפר. אז משה מחשיב את עצמו כחול, תדרוך עליי. ואתם רוצים להיות מעל משה, לא יקום ולא יהיה, אתם תהיו מתחת לאפר. כי משה זה אפר ואתם תהיו מתחת לאפר. בגלל זה זה חייב להיות. אותו דבר המצרים, מה הקדוש ברוך הוא לקח אותם עד לים? הים זה בכלל לא בכיוון לארץ ישראל. ממצרים לארץ ישראל זה 3-4 ימי הליכה. זהו, קו ישר, אין בכלל ים, לא צריך לחצות את הים. אתה יכול ללכת מכאן לקהיר ברגל. אין חציית ים, לא צריך אוניות, לא צריך סירות, לא צריך כלום. למה לקח אותם דרך ים סוף? סיבוב לא בכיוון. כי המצרים חייבים לטבוע. כי הם הטביעו ילדים יהודים, לכן הם חייבים לטבוע. אפשר להרוג אותם בדרך אחרת. לשלוח עליהם נחשים ועקרבים ועריות שיוכלו אותם חיים. אפשר מכת ברק שתשרוף אותם. אפשר הרבה דברים. אפשר איזה מגפה. אפשר שכולם פתאום יקבלו דום לב. חסר דרכים? לא, זה לא חינוכי. צריכים של ההיסטוריה יזכרו שאני הורג מישהו, זה מידה כנגד מידה. זה לא סתם מקרה. מי שנפל מזה מרפסת זה סקילה, מי שדרס אותו אוטו זה סקילה. אני רוצה שידעו מה זה סקילה, מה זה שריפה, מה זה חנק, מה זה סייף. זה לא מקרה. לפעמים בן אדם מקבל את כל הארבע מיטות בית דין במכה, נגיד התרסקות מטוס, בום, פיצוץ, גם שריפה, גם נכנסים לו כל מיני חפצים חדים לגוף, שזה חרב, גם נחנק מהגז ומהשן וכל מה שקורה שם, וגם סקילה, בום, בום, כיסאות עפים, מזוודות, דברים, הורג אותו. כל הארבע במכה, יש כזה דבר.
הכל מחושב כחוט השערה. עכשיו תגידו לי, למה קורח? דרך אגב, קורח, מה עשה כל הלילה? ביום הראשון, קורח קם על משה, ביום הראשון, קורח קם על משה, כולם קדושים, למה תתנסו על קהל השם וכו'. ביום השני, בלעה אותם האדמה. ביום השלישי, באו כל התומכים של הממשלה שהייתה, כל הרשעים שחברו ביחד, התומכים שלהם באו להפגין, בגללכם הם מתו, אתם אשמים. מה השם עשה? הביא עליהם מגפה. כמה מתו? 14,700 פלוס קורח ועדתו, 15,000 איש הלכו ביום. ביום, מהיום למחר, 15,000. פה מתו 12,200, ועוד עם החטופים, הכל וחיילים והכל, בערך 1,500 נגיד. המדינה גמורה מבחינה מנטלית כבר שנה. כולם שבורים, כולם עצובים, כולם מפסידים, הכל עולה פי שתיים, פי שלוש. נורא והיום השני עלינו פה. תאר לך שזה היה 15,000. מה היינו עושים? אנחנו גמורים על 1,500. מה היה עכשיו אם זה הפי 10? לא היה רחוב בלי מת. לא היה, איך היו עושים לוויות? איך חברת קדיש היו קודם לקבור 15,000 איש? זה היה לוקח חודש. אין אנשים. אין ארונות קבורה. אין קברים מוכנים. אין כלום. עכשיו שתבינו, טיל אחד של החיזבאללה יכול להוריד פה 100,000 איש. יש להם נשק כימי. אסד הרעיל את האנשים שלו רק 500,000 בכמה שבועות. עם גז, יש לו כימי, חונק אנשים, פצצה נופלת, אלפים נחנקים למוות. אין אוויר, כולם מתים, תוך דקה נופלים. או גז חרדל, אוכל לך את כל האור. לא נשאר אור, אתה רק נשאר עם עצמות, העיניים יוצאות מאחורים. אני הייתי משק אבח בצבא, שלחו אותי לקורס. הראו לי סרטונים שסדאם חוסיין ירה טילים כימיים על איראן, כל טיל הוריד 800 איש ומעלה, וראיתי אותם מפוחלצים בבתי חולים, פחד מוות. וודאי שאין שום מוכנות פה בציבור לכזה דבר. אין מוכנות, כולם כנסו בלבנון, תיכנסו בהם, חייבים לגמור את הבעיה, אין שום דרך לפתור את הבעיה מלבד להוריד שם פצצת אטום, אין דרך. ואם אתה לא מוכן לעשות את זה, תשב פה עד שתמות, זהו זה. אתה לא יכול לעשות שום דבר. תתחיל איתם במלחמה, הם יתחילו לראות עליך טילים שכל אחד יותר גדול מהבית כנסת הזה, מלא בכימי, עכשיו הם יורים קפצונים. קפצונים מה שהם ירו. עזוב אותך, זה רק להתגרות בנו קצת. הם עוד לא קיבלו החלטה להיכנס בנו עד הסוף. ברגע שחס וחלילה, כשברכו יאפשר כזה דבר, יראו עליך 100 טילים כימיים ביום, הלכה המדינה, מה אתה, איפה אתה חי? אמרנו, לא יהיה לא קבעים ולא כלום, ואנשים יארגו אחד את השני פה לאוכל במקולות. מה אתם יודעים? מה אתם יודעים? מה זה? נשק כימי. ויש להם את זה. הם יחד יד ביד עם אסד שם, הכל עובר דרך סוריה אליהם. אז ודאי שיש להם. אז מה אנשים צועקים? כנסו בהם? מה כנסו בהם? אתה רואה שעם החמאס אתה לא יכול לנצח. עשו לך מנהרות של אלפי קילומטרים שם, שביל התמנון, אתה עוד לא הגעת לשליש מהמחבלים שלהם, וגם נגיד שהיית הורג את כל ה-40,000. בתוך חודש היה להם 40,000 חדשים, מסודן ומעיראק, מאיפה שאתה רק רוצה. חסר להם כסף, קטר. אני בכלל לא מבין איך הם עשו את כל ההצגה הזאת עם המזוודות, ביבי נתן להם מזוודות של כסף, לא מבין, הרי ממצרים היה להם עשרות מנהרות שמסעיות נוסעות כל היום וכל הלילה, מביאות לשם סחורות, נשק, כסף, מה שאתה רוצה. גבול פתוח, דרך המנהרות. עכשיו גילו שם על הציר פילדלפי, שם מנהרות שעובדות יום ולילה במשך 20 שנה. מה הייתה כל ההצגה הזאת על המזוודות של המזומן? מה, איך בעיה להכניס את המזומן דרך מצרים? תחבולות. מה? תחבולות. תחבולות, ערמומים. קיבלו שכל פתאום. קיבלו שכל, החמור קיבל שכל. זה לא יאומן כי יסופר. זה הכל פסוקים בפרשת בחוקותיי. הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה. בקיצור רבותיי, אין לנו פתרון צבאי לבעיה.
גם אם טראמפ יעלה והוא באמת ירצה לעזור מכל הלב, הוא מתאהב אותם, הוא אוהב ישראל, הכל טוב יפה. אתמול נפגשתי עם היושב ראש המפלגה הרפובליקנית העולמית, שאחראי על כל הרפובליקנים, כל טראמפ, כל המפלגה הרפובליקנית. הוא רוצה עכשיו שחצי מיליון אמריקאים שחיים בישראל יוכלו להצביע בבחירות. למה? כי 90% מהם הם רפובליקנים. מי בא לפה? דתיים, חרדים, אנשים שהם בעד הימין, לא בעד השמאל. אמנם יש כאן הרבה אמריקאים, כל מיני חילונים, כל מיני אקדמאים שהם שמאלנים, אין מה לעשות. כמו אלה באמריקה, שגם כן באו לכאן. אני לא יודע למה הם באו לכאן, מה יש להם לעשות כאן. אם אין לך אידיאולוגיה של התורה, של ארץ הקודש, של דת, מה יש לאמריקאי לעשות שם? פה, לעשות פה, החיים שם הם פי אלף יותר נוחים ויותר קלים, הכל נגיש, הכל זול, מנומס, נקי, מסודר. מה יש לו לעשות פה? אם הוא דוקטור, הוא מרוויח שם פי עשר. אם הוא מדען, הוא מרוויח שם פי עשר. יש לו בית פי ארבע, פי חמש יותר גדול. יש לו מכוניות פי שלוש יותר גדולות. הכל שם נגיש, הכל שם נעים ונחמד, ואתה חי בשכונות יהודיות. מה יש לאמריקאי חילוני לבוא לפה? כל אלה שבאו לפה באו מכוח התורה, קדושה, ארץ ישראל, עלייה, איך הם מתרגשים, נשקים את האדמה. אני התווכחתי איתו, אני אמרתי לו, לדעתי כולם ימנים. אומר לי, לא, יש גם דמוקרטים פה, אבל הם מיעוט. אבל איזה מין דמוקרטיה יבוא לפה? שמאלנים, יהודים, מה יש להם לבוא לפה? הם שולטים שם, הם באוניברסיטאות, הם... לא יודע, אין לי תשובה לזה, אבל זה המציאות. אז צריכים לעשות איזה משהו שהם יוכלו להצביע. זה מסובך, כי צריכים שהם ייתנו כתובת, ועכשיו חלקם כבר אין לו את הכתובת. בקיצור, זה בעיה טכנית. איך מת... מה? בבחירות באמריקה. לא, לא בשגרירות, זה צריך להיות במעטפות. וצריך לארגן את כולם, שיארגנו את כל המעטפות, וצריכים לעבור תהליך זיהוי, זה מסובך מאוד. בקיצור, מה מטרת הפגישה הייתה? הם צריכים מיליון שקל כדי לעשות תוכנה שאנשים יוכלו להצביע ושהממשלה שם תקבל את זה. זה, אתה יודע, זה כמו שאתה פותח, נגיד וואטסאפ או כל הדברים האלה, יש לך קודים, אינקריפטד, כל מיני אמצעי הגנה, וצריכים לוודא שזה הבן אדם המתאים, וצריכים שיהיה לו כתובת בארצות הברית, וזה מסובך. ועכשיו תלוי איפה הכתובת שלך, כי בניו יורק זה לא אותו דבר כמו בשיקגו. כי כל סטייט שם יש לו חוקים אחרים. זה, בקיצור, זה מאוד מסובך הדבר. אבל חצי מיליון שיצבו עוד לטראמפ, זה יכול לעטות את הכף. חצי מיליון, והרבה מהם הם מניו יורק, וניו יורק תמיד הם מפסידים, הרפובליקנים. השמאל תמיד לוקח את ניו יורק. למה? כי ניו יורק מפוצצת במאות אלפי יהודים שמאלנים ערב רב, שונאי השם, אנשי מרץ. מזל שהם לא באו לארץ. מרץ היה להם 40 מנדטים אם הם היו מגיעים לפה. מינימום. זה המנטליות שלהם. הם היו הולכים לך להפגין בשטחים נגד החיילים. זה הטיפוסים. היפי נפש האלה. גידלו אותם כמו גויים. הם מתביישים בזה שהם יהודים. חלקם אין להם מזוזות בבית. השמות שלהם אין שום קשר לישראל. מתיו, ג'ון, לוק, כל מיני שמות הם קוראים לעצמם. אלה, הם היו מגיעים לפה? אוי, שוד ושבר מעייניה. והרבה מהם יש להם גם המון כסף, כל מיני רפורמים למיניהם, היו באים לכאן עם המאות מיליארדים שלהם. איך אומרים, אתה קצת תקווה שהייתה לנו, הם היו גומרים לנו. ועוד באים כל היפי נפש פה ואומרים לביבי, הרסת את היחסים עם יהדות ארצות הברית. איזה יהדות! מלבד החרדים בארצות הברית, כל השאר הם גויים, גויים גמורים, שונאי ישראל. איזה יהדות יש בארצות הברית? איזה יהדות? כולם ניסו את הערובת, כולם מתבוללים. מתבוללים כבר 220 שנה, זה לא מהיום. 220 שנה. היום כל אמריקאי שמגיע, אם הוא לא חרדי, הוא ודאי גוי. גם אם בסוף יתברר שהוא יהודי, הוא בחזקת גוי ודאי. למה אמא שלו, שאמא שלה, ואמא שלה, ואמא שלה, עד משה מנדלסון, כבר מתחתנים עם גויים לפני 220 שנה. לך תברר מאיפה הם באו.
לא נתפס. אתם יודעים, אני שמעתי דבר מזעזע, איזה מישהו יודע דבר אמר, שאחרי השואה, הרבה נאציות ונאצים שהרגו יהודים חיפשו איפה לברוח. הם היו מבוקשים, פשעי מלחמה. אז הם לקחו את כל הדרכונים של היהודים, אז לא היה מחשבים, טביעות אצבע, לא היה את כל זה. וחיפשו איזה דרכון דומה בפנים. עכשיו, הרבה יהודים אשכנזים דומים לגרמנים או לפולנים. זה יש לו עיניים כחולות, זה עיניים כחולות, שיער דומה. נראה דומה, ותמונות גם של פעם זה לא באיכות של היום. בקיצור, הם גנבו את הדרכונים שלהם ובאו לארץ. תראו איזה ערמומים, רצחו, רצחת וגם ירשת. אמרו, מה המקום הכי בטוח לנו לברוח? לישראל. גנבו את הדרכונים של אלה שהם רצחו ובאו לכאן, אלפים, נאציות, גרמניות מזרע המלאק. והתחתנו פה והביאו ילדים, והיום זה כבר דור רביעי חמישי של הילדים האלה. ואלה מנהלים לך את המדינה. אנשים מזרע המלאק, היום זה עשרות אלפים, מאות אלפים מהם. תחשוב, לפני 80 שנה, 70 ומשהו שנה, באו לכאן אלפי נאצים ונאציות. והתחתנו הנאציות האלה עם ישראלים שהיו כאן, כל מיני עולים למיניהם. והביאו ילדים, 3-4, והם הביאו כל אחד מהם 3-4, והנינים הביאו 3-4, אז נהיה עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים אנשים. עכשיו אתה מתחיל להבין איך אנשים פה בפרקליטות, בבתי משפט, איך הם כל כך שונאי ישראל, איך הם כל כך נמשכים לשמור על המחבלים שיוכלו פירות. איך זה ייתכן כזה דבר? רצחו את הילדים שלנו, אנסו אותם, אתם רוצים שיהיה להם פירות? אולי איזה סטייק גם, אולי איזה עוגת קצפת עם דובדובן גם לאחמד? עכשיו זה מובן, זה מאוד מובן. זה מאוד מאוד מובן. כי הערב רב הם שונאי תורה. ערב רב זה שונאי תורה. זה, הם עשו את העגל הזהב, הם עשו את כל הצרות, והזוהר אומר שבאחרית הימים הם יעשו הכי הרבה צרות. אבל אלה, זה לא רק שונאי תורה, אלה שונאי ישראל. רוצים לראות חיילים מתים, רוצים לראות מחבלים חוגגים. זה לא נתפס. אלה חייבים לומר שהם לא מזרע ישראל, זה לא יכול להיות. בן אדם עם נשמה יהודית לא יכול להיות שאכפת לו לשמור על האונס ועל הרוצח של האחים שלו. בקיצור, אני שואל אתכם עכשיו שאלה. בזמן שמשה אמר לקורח, מחר אנחנו נראה במי השם בחר, מה משה עשה כל הלילה? כל הלילה בחר להשם בתפילות. אני לא מבין. מה אתה בלחץ? השם מינה אותך? אתה מדבר איתו? כולם יודעים שאתה עתיד להכניס אותנו לארץ? אז מה אתה בלחץ? תשובה, מכאן מה למדנו? בוא נראה מי פיקח. מה למדנו מזה שמשה מתפלל ובוכה להשם כל הלילה? יפה מאוד, שתפילה של רשעים גמורים שמורדים בקדוש ברוך הוא, אבל הם באחדות כרגע, וכולם בעד אותה מטרה, מתקבלת גם שהשם מתאהב אותם. זה כוח התפילה. ולכן הרבה פעמים הערבים האלה עושים לנו בית ספר. כי הם כולם מתפללים, אללה ואכבר, יתבחל יהוד, הם מתפללים כולם שהשם יעזור להם. זה עוזר. זה עוזר להם. זה לא סתם. תראו את מגדלי התאומים, פלחים אנלפבטים, באו לבית ספר לטיסה בפלורידה. תוך כמה שבועות למדו להטיס מטוסים, שהיה החלק הסופי להנחית המטוסים, הם לא באו, אמרו, אנחנו לא צריכים לדעת איך נוחתים. ואף אחד לא התעורר להודיע ל-FBI. אם לי היה קורה כזה דבר, באים לי עכשיו ערבים לקורס טייס, אומרים, לנחות לא צריכים לדעת, תודה רבה, שלום. מה הדבר הראשון שהייתי עושה? מיד מתקשר ל-FBI, תשמע, יש כאן תרגנות, מה שעומד לקרות, מה פתאום הם באו ללמוד לטוס והם לא לומדים איך לנחות. ברור שמשהו פה הולך להיות. אף אחד לא דיבר כלום. ואיך הם פגעו? בום! פגעו בול! מה זה, זה קל? הטיס כזה, מטוס גדול, בום, לפגוע בדיוק. מה? בורא עולם, חביבי, אתה רואה שבורא עולם עזר להם, היה להם סיוע. וזה כל זה החובות שלנו.
של האמריקאים, שלנו, אנחנו מפסידים בגלל שאנחנו חלשים בדעת, חלשים בתפילה, חלשים באמונה, והנבלות המפלצתיות האלה חזקים באמונה. שם אם יש ריקודים של גברים ונשים, הם באים וקוצרים את כולם. הנאצים המתואבים, צמאי הדם האלה, לא יכולים לראות בחורים ובחורות רוקדים ביחד. יש סרט ביוטיוב שעשו חינגה ערבים. הגברים רקדו במקום אחד ואנשים 100 מטר משם. לא אחד ליד השני, לא ביחד. הגיעו כמה ג'יפים של החמאס, יורים בכולם והרגו את כולם. ראיתי את הסרטון הזה, מישהו שלח לי פעם. הרגו את הבני דודים שלהם, את השכנים. על זה ששמו מוזיקה והגברים לחוד ונשים לחוד. כאילו זה לא מכובד, לא צנוע. בערב הסעודית שמעו שיש נשים באות עם בגד ים לחוף הים, שמו להם מוקשים תחת החול. בום, התחילו לפוצץ נשים. זו הלך לרגל, זו מתה. האנשים המפלצתיים האלה שהורגים אותך על מבט, יורים בך ושורפים את הגופה שלך או שורפים אותך חי, מראים לנו, העם הנצח, העם הקדוש, אנחנו לא יכולים לסבול זימה. עזוב מה שהם עושים בחדרי חדרים. עזוב, זה כבר עניין בפני... אבל בפרסיה, לא היה, אצליים לעולם לא יהיה מצעד תועבה. לעולם. לא באיראן, לא בעזה, לא באף מקום כזה. לא יעשו לעולם שם כזה דבר. אם יעשו, הם כולם יהיו מתים תוך דקה. והקטע האבסורדי הוא שעומדים שם תומכי פלסטין ותומכי תועבה, זה לצד זה, מה ייחד אותם? השנאה ליהודים. אבל הם שונאים אחד את השני יותר. חמאס, הוא אוהב את המתועבים, הוא יזרוק אותם חיים ממקומה רביעית. תולים אותם באיראן על מנופים. הם באים עם הדגלים של צבעי הקשת. הערבים מסתערים עליהם באמריקה, מחליפים להם כפות. מה הבאתם את זה לפה? יש פה ניגוד אידיאולוגי קיצוני. אמרתי לכך כמה מהם, טיפשים, אתם עכשיו עוזרים להם, פלסטין, ברגע שיהיה להם שלטון הם ישרפו אתכם חיים. הם שונאים אתכם, בישראל לצערנו הרב, השמאלנים אוהבים אתכם, תומכים בכם, ואתם רוצים אותם מתים, אלה ישרפו אתכם חיים, ואתם הולכים באדם, מה מאחד את כל המתואבים? שנאת היהודים. עכשיו רבותיי, תראו, הם גם כן מתפללים להשם, אבל קורח עושה להם הצגה. הוא בא ואומר למשה, תגיד, בית שכולו מלא ספרים, צריך מזוזה? איזה מין שאלה זאת? תלמיד ישיבה מתחיל לו ישאל כזו שאלה שטותית. מה הקשר בין זה לזה? ראית בתורה שיש מצווה לשים מזוזה. מה שייך עכשיו יש בבית ספרים או לא? מה השאלה פה באמת? מי הבין? מה באמת קורח אומר למשה? זה לא באמת השאלה כפשוטו. משהו מסתתר פה. מה מסתתר? מי הבין? אני אסביר לכם מה מסתתר פה. הוא אומר למשה, לא רק אתה קדוש, לא רק אחיך הקדוש, כולם פה קדושים. כל העדה קדושים, כולנו שרנו את השם, כולנו ראינו את קריאת ים סוף. כולנו היינו במעמד הר סיני, כולנו הגענו למדרגת נבואה, ראתה שפחה בים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, אומרים חז"ל. כולם כאן נביאים! אז למה אתה יותר מאיתנו? בית שהוא מלא בספרים, מה צריכים את המזוזה? אתה היא המזוזה, נכון? אתה המזוזה. אבל אנחנו כולנו ספרי קודש. זה מה שהוא אומר. למה אתה ואחיך השתלטתם פה על הכל? מובן רבותיי, הפוליטיקה לא התחילה מהיום. ומשה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אל תיתן להם להצליח. למה? כוח התפילה יכולה לשנות את התוכנית המקורית. בפעם הבאה שאתה רואה שהרוצחים הנאצים האלה מצליחים, והעם הנבחר נכשל ומוכה ומושפל, והופך ללעג ולקלס בקרב העמים, תדע שאחת הסיבות
זה שהמפלצות האלה מתפללות לבורא עולם להצלחה, ופה שונאי התורה לא רק שלא מתפללים, מפריעים בתפילת יום כיפור, זורקים את המחיצות, מביאים בחורה עם בגד ים בתפילת נעילה להפריע לחזן. וזה מה שקורה. הדברים האלה שקורים הם מזעזעים, מזעזעים רבותיי. אני רוצה רק לסיים. כל מה שקורה, זה לא רק פה, עמוס. קודם כל אני רוצה להזכיר לך שלא כל מי שנראה דתי הוא דתי. זוכר את ראש הממשלה לשעבר? הוא לא, אין לו שום קשר לעם ישראל, אבל הוא משחק אותה דתי. זה לא, אז מי שנראה דתי הוא לא ודאי דתי. זה א', נתחיל בזה. דבר שני, אלה שמנסים באמת להיות דתיים, נגיד, נו מנסים, הם, אין להם השכלה ישיבתית, הם לא למדו השקפה נכונה. מה שהם שומעים פה כל היום בתשקורת משפיע עליהם. זה שהם שומרים שבת, הם למדו קצת הלכות, אוכלים קצת כשר, אבל כל היום הם חיים בתוך התרעלה הזאת של ערוצי השמאל. שוטפים להם את המוח, שוטפים, כל הזמן זה הנדסה תודעתית. מהנדסים להם את המוח מחדש כל הזמן. צהל, וזה, וככה, וזה, והם שוכחים בסופו של דבר שאין כזה דבר צהל, ואין משטרה, ואין כלום, ואין ארצות הברית. יש רק את בורא עולם, והוא מפעיל את החיילים שלו לפי רצונו. אם הוא יחליט, אז ארצות הברית יעזרו, ואם לא, יסגור לנו את השיבר. ואם הוא יחליט, תהיה סינה, ואם הוא יחליט, לא תהיה סינה. ואם הוא יחליט, יארגו כאן אנשים, ואם לא, אז לא. הוא יחליט וכל אחד לא טיפול שערה מראשו ללא הסכמה של בורא עולם. עכשיו אני אגיד לך דבר אחד. אחד הדברים שבורא עולם בוחן את הדתי כל רגע, זה כמה נשרף לו הלב שהוא רואה שרומסים את התורה. כמה נשרף לו הלב שהוא רואה מצעדי תועבה. כמה נשרף לו הלב שהוא רואה את כל הליצנות שעושים פה מהרבנים ומבני הישיבות. כמה נשרף לו הלב שהוא רוצה, רואה את הסוטים עולים באלפים לירושלים עיר הקודש, מקום שהיה בית המקדש. כמה נשרף לו הלב שעושים את כל התועבות וכל העבירות בפרסיה. זה אחד הבחינות העיקריות בחיי האדם. ככל שאדם מתאהב יותר את הרע, אוהבי השם שנאו רע, יש פסוק על זה, מי שאוהב את השם חייב לשנוא את הרע. הוא לא יכול לחיות ביחד עם הרע, לא יכול לחיות עם המתועבים, ולא יכול לחיות עם השמאלנים, ולא יכול לחיות עם הליצנים, ולא יכול לחיות עם הדתיים המזויפים, החנפנים האלה שרק האינטרס של עצמם מעניין אותם. הוא לא יכול, הוא לא יכול לשבת איתם בשולחן. אם מזמינים אותו לאיזה אירוע והוא יודע שהם יהיו שם, הלב שלו לא נותן לו להיכנס לשם. רגע, הרמב״ם ענה לכם איפה לחיות. הרמב״ם אומר שאדם לא יחיה עם הרשעים, ואם הגיע למצב שאין לו לאן לברוח, מה אומר הרמב״ם? ילך למדבריות ויגור במערות. שומע? והרמב״ם אומר לך, זה לא כמו היום, היום אתה עוד יכול להביא גנרטור, עוד יהיה לך חשמל, מים חמים, עם הרכב, אתה יכול, יש להם כל מיני אמצעים, אתה מחבר את זה לבטריה של הרכב, איך אומרים, אתה יכול לשרוד. בזמן הרמב״ם מה היה במערות? נחשים והקרבים, מה היה? היית עכשיו במדבר יהודה, בערים שם, באיזה כוך. מה היה לך שם? נמרים, עקרבים, נחשים, אין חשמל, אין מקלחת, אין מים, אין תנור, אין כלום. אולי יש לך איזה שטיח לישון עליו. העיקר לא להיות עם הרשעים. זה מסביר לך את המציאות. אז היום אנחנו לא במצב ללכת לחיות במערות. בואו נהיה מציאותיים. אז מה לעשות? צריכים להתחבא באוהלה של תורה. לשקוע בתורה. התורה זה כל חיי. להתנתק מהתשקורת. להתנתק מהאינטרנט התמה שלהם. להתרחק מהפוליטיקות שלהם. וכמה שיותר להשתעבד לבורא עולם. זה הפתרון. אין פתרון אחר. אין פתרון אחר. וממילא, מה יקרה הכי גרוע? אז יבואו הרוצחים האלה וירצחו אותנו. לפחות נגיע למקום טוב בעולם הבא.
אדרבה, גם מתת על קידוש השם, אז בכלל זה בונוס גדול. אדם שהיה עמל בתורה והיה צדיק והתנתק מהרע ומכל השקר וכל החנופה, מכל הפוליטיקה, ובסוף עוד נרצח על ידי שונא ישראל על זה שהוא יהודי, זה, זה דבר אדיר. אז ממילא, במה שבסופו של דבר השם יביא במשפט, זה אם היינו נאמנים לו או לא. עכשיו, ברגע שיש את מה שהוא מתאר פה, למשל, כל מיני יפי נפש, כל מיני מודרנים, שמתחברים לרשעים ועושים איתם כל מיני אגודות, הם בוגדים בעמם, עם כיפה על הראש. ומה הרשעים מבינים? על הדתיים אפשר בשנייה להשפיע. זרוק להם קצת כסף, איזה סוכריה, איזה משהו, והם ימכרו את אבא שלהם ואת הקדוש ברוך הוא. הבנת? אחר כך הם מביאים עלינו, אז מה אנחנו צריכים לעשות? להילחם בהם במלחמת חורמה, אין מה לעשות. אסור לפחד מהם, אסור להתחנף אליהם, אסור לעשות איתם הסכמים, לצפצף עליהם, להראות להם כמה הם שפלים ועלובים, ולא להישבר ולא להיכנע בשום פנים ואופן. אבל אנחנו כדי להצליח חייבים אחדות, וחייבים הרבה תפילות, חייבים להתפלל לבורא עולם. ואם לא הצלחנו, אז נברח מפה. נעבור למקום שכן אפשר להיות עבד השם. ואם הצלחנו, אז הם יכנו בסוף. בסופו של דבר אתה צריך לדעת, אם אדם מאמין בצדקת דרכו ומוכן למסור על זה נפש, בדרך כלל באה יחד עם זה הצלחה משמיים. כי בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. תחשוב רגע, אם היו כאן עוד 3,000 עמוס. תחשוב רגע, עושה דוכנים, מארגן חידוני תנ"ך, מודעות, מארגן שיעורי תורה. אתה איך היה נלחם בכל הערב רב פה, שולח מכתבים לכל מיני שמאלנים, שונא השם פה. אתה איך שהיה להם כעברות מ3,000 כאלה פה. הם היו חייבים להתקפל. לא הייתה להם ברירה. אבל עכשיו איזה דק קטן מדגדג אותם, מה זה? כל האחרים יושבים וכל אחד דחת גפנו ותאנתו. אז גם אין להם שום פחד. שום פחד אין להם. אותו דבר בכנסת דרך אגב. הם עושים מהחרדים צחוק. הנה, החרדים יושבים איתם בממשלה הזאת כבר מעל שנה. אתה יכול למנות הישג אחד שהחרדים השיגו מאז שקמה ממשלת הימין הזאת? חוק אחד העבירו בעד התורה? לא. תקציב אחד הוגדל בעד התורה? כלום. כל מה שהבטיחו לפני הבחירות, דבר אחד קיימו? כלום. כל אלה שהתחברו איתם ואמרו ממשלת ימין, עשו משהו ימין? שום דבר. מי נשאר השליט? אותם שופטים שונאי השם שיושבים בבניין התמה הזה שנקרא בגץ. הם היו השליטים לפני והם השליטים עכשיו. אז תגיד לי אתה, בשביל מה לבחור בבחירות? אותו דבר פה, אבל הם הביאו 400 מיליון בדקה, שום כסף לדתים, לא בית כנסת, לא חינוך, לא בתי ספר, שום דבר, אתם משלמים. אבל אני אגיד לך, יש בזה גם צד חיובי. אני אסביר לך, יש... אנחנו משלמים ארנונה, איך אני יכול לתת לחילול שבת שבן אדם נוסע עם מיליון שקל שקל? עמוס, לזה יש סיבה קצת שונה. אני אסביר לך, גם אותו דבר עכשיו, שעשו את כל הסוגיית הגיוס, הרי הם יודעים שהחרדים לא יתגייסו, ובני התורה תהרוג אותם, הם לא יתגייסו. הם לא טיפשים, הם יודעים את זה. לא נשברנו בתקופת היוונים, גם לא נשבר עכשיו. חוץ מהאדם שלומד תורה, הוא מכור לתורה, הוא לא יכול לעשות שום דבר אחר, עזוב צבא. הוא גם לא רוצה לעבוד, והוא לא רוצה ללכת לאירועים, ולא רוצה ללכת לטיולים. שום דבר לא מעניין מי שהוא עמל בתורה, תורתו אומנותו. מי שטעם יודע על מה אני מדבר. והם יודעים את זה והם מבינים את זה טוב מאוד. למה הם עושים את כל זה? א', מסיבות פוליטיות. זה עוזר להם עם כל הרשעים. שומעים, הנה, אלה שונאי תורה כמונו, אז נצביע להם. וב', כדי להפוך את החרדים לעוברי חוק. ואז אפשר יהיה לחתוך להם תקציבים. זה מה שהם עושים. אבל הם לא יודעים דבר אחד, שגם זה מבורא עולם. ולמה בורא עולם עשה שהם יפסיקו לנו תקציבים? כי אם היה משהו שמציל את הרשעים האלה מגיהנום נצחי, זה זה שהכסף שלהם הלך לישיבות. אפילו שהם לא מסכימים, ואפילו שהם לא בעד, אבל חילקו את העוגה לכולם, וכמה מיליונים מהתקציבים שלהם הלכו לישיבות שלמדו שם תורה בזכות זה, היה נהיה להם משהו, זכות שיקל עליהם ביום הדין. והזכות הזאת גם כן עבדה.
ולמה השם עשה את זה? כי אנחנו רגע לפני הסוף, הבירור הסופי, ועכשיו האמצע שהוא המסורתי, רגל פה רגל שם, חייב להסתנן, אי אפשר יותר להיות חצי חצי, או שאתה איתי עד הסוף, או שאתה בן תורה עד הסוף, או שאתה שונא את הרע וכל הערב רב עד הסוף, או שאתה אחד מהם. אין יותר מסורתי, חצי פה חצי שם, נגמר. בסופו של דבר, ברגע שהמשיח יופיע, יהיה לו ברור מי צדיק ומי רשע. כרגע לא ברור מי צדיק ומי רשע. יכול להיות לך אדם עם זקן, כובע שחור וכולי, רשע גמור. יכול להיות אחד שמירה היפי, שער וזה, והוא יכול להיות שהוא יותר צדיק מאותו רשע. אבל עוד מעט זה כבר לא יהיה. כבר יהיה ברור מי עם השם ומי שונא של השם. למה השם עושה את הכיתוב הזה? שים לב, אתה יודע, לפני 30-40 שנה, 10% היו שונא השם, זהו. כל השאר היו מכבדי דת, חגים, היה הרבה הם לא מדליקים אש, אף אחד לא יזלה לאכול חזיר, זה היה נדיר מלבד הקיבוצים, זה היה מאוד נדיר. לא היה כזה דבר שכזו שנאת דת. אלא מה קורה פה? הקדוש ברוך הוא לאט לאט מאלץ את האמצע, תבחר, אתה איתי או שאתה נגדי. למה? כי אם יבוא היום משיח, 70% מהעם הם חצי חצי. מצד אחד הם רוצים שיהיה יהדות, רוצים שיהיה כל מיני דברים מסוימים, מצד שני מדברים נגד הלומדי תורה, בעד זה וכל מיני דברים מוזרים. אז אתה אומר, תחליט, מה אתה? אתה עם השם או שאתה נגדו? אני רגל אחד עם השם, רגל אחד נגד השם. מה יעשה המשיח איתו? יגאל אותו או שיקבור אותו? בעיה. לקבור אותו אי אפשר, יש לו זכויות. הוא נותן צדקות, הוא בא לפעמים לבית כנסת. הוא עושה גם דברים טובים. לגאול אותו גם אי אפשר. הוא מצביע למזויף מרעננה. איך אפשר לגאול אחד כזה? הבנתם? אז מה השם עושה? אין כזה דבר. עכשיו לחץ. תחליט, או שאתה איתי, או שאתה לגמרי נגדי. זה תהליך עכשיו של העשרות שנים האחרונות, 20-30 שנה. עוד כמה זמן הסינון הזה יימשך? אולי עוד כמה שנים, אולי עוד כמה חודשים. גם אוקטובר 7 וגם הקורונה, זה חלק גדול מאוד היה מהתהליך של הסינון. זה חלק שמזעזע את העולם, יש כאלה עוזבים ונשברים ובועטים, ויש כאלה אדרבה חוזרים בתשובה בזכות כל המכות. יש עכשיו טלטלה, ובסוף כל הטלטלה הזאת יהיה ברור ביום הגאולה מי ראוי להיגאל ומי לא. אף על פי כן, חז"ל כבר אמרו לנו שאף על פי ששני שליש מהעולם ימות ב-12 דקות, שזה מעל 5 מיליארד איש, יהיו כאלה שיגאלו חלק בלי שום איסורים, ויהיו כאלה שעברו תקופת סינון, כמה חודשים של איסורים קשים מאוד. ובאותם כמה חודשים, הקדוש ברוך הוא עדיין ייתן להם צ'אנס שהם יבואו חזרה all the way להשם. ושבת עד השם אלוקיך. למה כתוב עד השם אלוקיך? ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. זה לא מספיק לשוב 20%, 30%, 50%. עד השם אלוקיך, אומר הרמב״ם. 100% אני מואס ברע. 100% מואס בתואבה. 100% מואס בפוליטיקאים המושחתים ואנשי השקר. 100% מתאב את הערב רב. לא יכול לראות מחללי שבת. לא יכול לראות אנשים שהתרבות שלהם זה רק יוון. אין להם שום קשר לבורא עולם. לא יכול להיות לי אדם. לא יכול לסבול את מה שיוצא להם מהפה. לא יכול לסבול את שונאי התורה. אנשים שבזכות התורה הם נושמים וחיים, והם יורקים לבאר שממנה הם שותים. זה לא יימשך לאורך זמן. ואחד הסיבות שבורא עולם עשה עכשיו שיעשו את כל זה, זה לא בגלל שיוציאו את הבחורים מהישיבות, זה לא יקרה. זה גם שהרשעים יחתכו להם את התקציבים. כיוון שלרשעים האלה לא יהיה את מה שיציל אותם ביום הדין. והם יורים לעצמם ברגל. לכן תתנחם, אל תדאג, לישיבות יהיה כסף. עכשיו היה הרב, איך שמו, גדול הדור החדש שקם, בא לאמריקה, אספו 100 מיליון דולר בכמה ימים.
יש מספיק כסף ביהדות החרדית בארצות הברית כדי להחזיק את הישיבות. עד היום היו תורמים לצה"ל, תורמים לכל מיני אוניברסיטאות, מהיום ועלה יבינו שצו חירום זה לעזור לישיבות. השם יסדר את זה, אל תדאג. ואתה יודע מה? יש גם גויים צדיקים שיתרמו לישיבות. לא חסר לקדוש ברוך הוא מקורות פרנסה. רק מה? שלא ייתנו שונאי השם, שונאי התורה, אלה שנלחמו בתורה לאורך עשרות שנים, הם שלא יהיה להם שום זכות. ככה השם מסדר. אל תאכל את הלב, לא צריכים את ההסעות שלהם, לא צריכים את הכסף שלהם, לא צריכים להסתכל על הפרצוף המתואב שלהם, צריכים להיבדל מהם. מה השם אמר? היבדלו מהעדה הרשעים האלה. ראית השבת? מהר, מהר לברוח, לא לעמוד לידם. כי אני קובר אותם סור מעלי האנשים הרשעים האלה. ודאי. תתרחקו מהם. אני עומד רגע, עוד שנייה אני קובר אותם. שלא יהיה ביניכם ביניהם שום קשר. אוי לרשע ואוי לשכנו. ואם הרשע הזה מאכיל אותך, אי אפשר לקבור אותו. הבנת? לכן אל תדאג, גם זה מושגח. זה גם חלק מהאיסורים. זה גם חלק מהניסיונות לראות מי מוכן ללמוד תורה לשמה בלי מזכורת מהכולל, או בחצי מזכורת, או ברעב בבית. גם זה חלק מהניסיונות. אבל בעזרת השם, איך אומרים? בסופו של דבר, אז אימא לסה חוקפינו ולשוננו רינה. הבנתם? אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה. כל העולם יהיה רועש וגועש, תראה מה השם עשה למען עם ישראל. זה עומד להיות. על הימים האלה דובר, זה עוד לא תהיה. אבל עד שזה יהיה, נאכל חצץ, אין מה לעשות. קום צ'ולנט, נאכל חצץ. בסופו של דבר, יגיע הרגע שכולם יבינו מי עשה טוב, מי עשה רע, מי יגאל, מי יקבר. איך הרמב״ם אומר? אלה לחיי עולם. ואלה לדיראון עולם. ומי שרוצה פה להיגאל, ישקיע בתורה, בגמילות חסדים, בצדקות ובלתקן את ההשקפה שלו. לא להתפעל מכוחי ועוצם ידי, לא להזדקק לרשעים, לא להזדקק לאמריקאים, לא לדבר שטויות, לסלוד מתועבה, לסלוד משקר, לסלוד מתרבות יוון, להתרחק מכל מה שהשם שונא. אם אתה רוצה לדעת אם אתה צדיק או רשע, הסימן הוא, כל מה שהשם אוהב, אני אוהב. כל מה שהשם שונא, אני שונא. אם יש דברים שבתורה כתוב שהשם מתאב אותם, ואני חי איתם בשלום, אני לא בסדר. אם יש דברים בתורה שהשם אוהב אותם, והם מפריעים לי, אני לא בסדר. אבל אם אני שרתי קו עם בורא עולם, בורא עולם אוהב תורה, אני אוהב תורה. בורא עולם אוהב תפילה, אני אוהב תפילות. בורא עולם אוהב עמלי תורה, אני אוהב עמלי תורה. בורא עולם אוהב רבני אמת שמדברים אמת ומוסר בלי חנופה, אני רק את אלה אוהב, לא אוהב את המזויפים. בורא עולם אוהב צניעות, אני אוהב צניעות. בורא עולם שונא תועבה ומצעדי תועבה, אני שונא תועבה. בסופו של דבר זה מאוד אפשרי. תוך כמה חודשים, מספיק שתקרא כמה ספרים של הרב אביגדור מילר זצ"ל, מיישר לך את כל הראש העקום שלך. אם אין לך, תקשיב לדרשות, אני מדבר הרבה מהדברים שהוא מביא. לאט לאט יתיישר לך הראש. וברגע שהכל הראש שלך יהיה כמו התורה וכמו חז"ל, הכל יהיה ברור, לא יהיה לך אזורים אפורים. הכל יהיה שחור ולבן, אמת ושקר. בעזרת השם שנזכה לזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר.